עמי כבר אמר שאנחנו מדברים על אסכולת פרנקפורט במעמדה כמה שנקרא אסכולה שמשוייכת היום לניאו-מרקסיזם. אני לא לגמרי בטוח שהאסכולה הייתה רואה את הדבר הזה כך, משום שהניאו-מרקסיזם בינתיים כל כך התרחק מן המרקסיזם. אני דווקא אבקש לראות שבד בבד עם זה שהאסכולה שתכף אני אגיד עליה כמה דברים, התרחקה או פיתחה קטגוריות מסוימות של המרקסיזם, היא גם כן הייתה צמודה ובעצם נאמנה במידה רבה, לפחות הנציגים המובהקים של אדורנו ומרקוזה, על הורקהיימר הייתי כרגע אבקש לא להצטרך לדבר בהקשר הנידון כאן, שחרף העובדה אם כן שהיא התרחקה ופיתחה ועברה מעבר לקטגוריות הקלאסיות של המרקסיזם האורתודוקסי, היא גם כן הייתה עדיין עוד נאמנה לקטגוריות הללו. בניגוד לתפיסות מסוימות בנאו-מרקסיזם, שהשאלה המוצדקת יכולה להיות מה למגמות הללו ולמרקסיזם במובן הקלאסי שלו. מה שאני אצטרך אבל לעשות, זה קצת די מגוחך לנסות לדבר על אסכולת פרנקפורט במשך שעה וחצי ואפילו להתחיל לדמיין לעצמך שגירדת את קצה של ההתחלה. מה שאני אבקש לעשות זה להצביע על המקור ההיסטורי שממנו צמחה המגמה הזאת כניסיון למענה לאיזשהו צורך שעלה כתוצאה מהמשבר של המרקסיזם, כתוצאה מהמשבר של המרקסיזם במחצית הראשונה של המאה ה-20, ועברור לי אז מתוך מה שהאסכולה הזאת פיתחה בהמשך שלוש קטגוריות מרכזיות, ובקש להתעכב עליהן במגמה להראות במה הקטגוריות הללו, בנושאים הללו, ממשיכים מצד אחד יסודות מסוימים של המרקסיזם, ומצד אחר מציגים גם כן את הפרובלמטיקה של הקטגוריות הללו בעידן שמכונה בפי אנשי האסכולה, אסכולת פרנקפורט, העידן הקפיטליזם המאוחר. זאת אומרת, הוא כבר לא מדובר על הקפיטליזם הקלאסי, אלא הקפיטליזם המאוחר. אולי לפני זה כמה מילים על הקונסטלציה שהביאה לידי כך. ובכן, במהלך שנות ה-20 ובאופן מובהק בשלהי שנות ה-20 של המאה ה-20, התקבצה חבורה של אינטלקטואלים גרמנים יהודים, רובם ככולם, בעיר פרנקפורט. ובעיר פרנקפורט משום שהיה שם מכון שהוקם על ידי מיליונר, קפיטליסט, בעל גישות מרקסיסטיות. בדרך כלל, כשאתם שומעים על מכונים מפוארים, מרקסיסטים, תדעו לכם שתמיד עומד מאחורי זה איזשהו מיליונר שמימן אותם. ובכן, המכון הזה שהוקם בפרנקפורט היה מכון שהקים בנו של אותו מיליונר שקיבל בירושה את המיליונים הרבים, והקים את מה שנקרא המכון למחקר חברתי. das Institut für Sozialforschung בעיר פרנקפורט. חלק מהאנשים שהתקבצו שם היו בני העיר פרנקפורט, אבל אחרים, כמו למשל אחד ממקימי המכון המובהקים, מקס הורקהיימר, בא מהעיר שטוטגרט למשל, שהיא דרומית העיר פרנקפורט בגרמניה. יהודים רובם ככולם, לא יהודיות, זאת אומרת גברים, לא שהייתה שם אידיאולוגיה כזאת, אבל פשוט לא הסתייע, מה שנקרא. ומבלי שיהדותם שיחק תפקיד מובהק, היסוד המחבר ביניהם היה שהם היו בעלי אוריינטציה מרקסיסטית, ואז עוד אפשר לומר מרקסיסטית קלאסית, זאת אומרת, מרקסיסטית קלאסית במובן שהיא אמנם כבר הכירה את הלניניזם, אבל לא הייתה מרקסיסטית-לניניסטית, אלא הייתה מרקסיסטית עוד על פי הקטגוריות ההגליאניות מרקסיסטיות, שאני מבין שאתם כבר שמעתם על זה כמה הרצאות. זה נכון ששמעו פה על זה כמה הרצאות? סליחה?
כן, ואתם מבינים מה הכוונה כשאנחנו אומרים על, על מרקסיזם שהמקור ההגליאני שלו, זאת אומרת, היסודות הדיאלקטיקה של הדיאלקטים של המטריאליזם ההיסטורי וכולי. אפשר לחזור בקצרה, זה רק פשוט יגזול לי את הזמן. אני אנסה לעשות את העבודה כרגע, תוך כדי הדיבור על הקטגוריות של אסכולת פרנקפורט, ואז אני אעשה את הדגרסיות איפה שצריך, בסדר? כי אני מכיר את עצמי, אני אתחיל לדבר על הקטגוריות המרקסיות, אז לאסכולת פרנקפורט פה לא נגיע. הם היו אמונים באמת על התפיסה המרקסיסטית של המאה ה-19, אבל גם כן בפיתוחים מסוימים שהתחוללו בינתיים במאה ה-20, דרך אחד כמו גאורג לוקאץ' למשל, שפיתח למשל את מושג החפצון או הרעיפיקציה, שפיתח גם כן את מושג האידיאולוגיה, שאמנם אצל מרקס הצעיר כבר היה קיים, אבל מרקס המבוגר יותר זונח אותו, ולוקאץ' דווקא לוקח אותו ומפתח אותו, ואתם תכף תבינו למה אני עומד דווקא על הדברים הללו, משום שאני אתייחס אליהם בהמשך דבריי. אבל העניין המעניין בהתכנסות הזאת הייתה לא יהדותם ואפילו לא מרקסיותם של החבורה הזאת, שבשלב הראשון היו שם מקס הורקהיימר כידוע, אריש פרום הפסיכואנליטיקון הידוע, זמן קצר לאחר מכן הצטרף תיאודור אדורנו, אז עדיין עוד תיאודור ויזנגרונד, של ימים אחר כך גם כן אימץ את שם אמו אדורנו, לא ישירות, אבל כנספח ובעל זיקה חזקה, היה כבר מהרגע הראשון גם כן ולטר בנימין, מי שהצטרף טיפה יותר מאוחר, אבל אז גם כן בצורה שהתרומה שלו הייתה מסיבית, היה כמובן הרברט מרקוזה. דמויות אחרות היו דמותו של לאו לוונטל, שאתם אולי פחות מכירים אותו, ופרידריש פולוק, שאתם פחות מכירים אותם, אבל אנשים שהיו מאוד מאוד חשובים, וכל מיני אנשים אחרים מהסצנה המרקסיסטית, רובם ככולם יהודים כאמור, שהיו בעלי זיקה למקום, חרף העובדה שהם לא היו חבר'ה שהשתייכו למכון עצמו, כמו למשל פרנץ נוימן, מי שכתב את אולי את הניתוח המרקסיסטי החשוב ביותר על הנציונל סוציאליזם בהמות, זה המשלים של לוויתן, אם אתם פרנץ נוימן, בהמות, nothing. אבל גם כן אנשים שלימים אחר כך שהיגרו כאותה מהעלייה של הנציונל סוציאליסטי לארצות הברית והתיישבו שם כן, בניו יורק, בסושל סקול, כן, ה-New Social School, אנשים כמו אוטו קירשהיימר ואחרים. גם בן אדם שהיה מתחום חקר התרבות, שהיה מורו הפרטי של אדורנו, כמו זיגפריד קרקאו, אולי התיאורטיקן הגדול ביותר במאה ה-20 של הקולנוע, היה בעל זיקה למקום. בקיצור, חבורה שלמה של אנשים שהמכנה המשותף שלהם היה כאמור המרקסיזם, אבל לא זה העניין שאפיין אותם כחברים באותו מכון למחקר חברתי, אלא הגישה שבאה על ביטויה בהרצאת הפתיחה של הקמת המכון שנתן מקס הורקהיימר, שהיה מנהלו הראשון, בהרצאה שכונתה תיאוריה מסורתית, תיאוריה ביקורתית, שבה הוא פחות או יותר ביקש להסביר ולהציב את הקטגוריות האינטלקטואליות לכך שבעצם יש צורך באיזושהי תיאוריה חדשה, הוא מכנה אותה תיאוריה ביקורתית, שתהיה למעשה התיאוריה האינטרדיסציפלינרית הראשונה במאה ה-20, ואם אני אומר במאה ה-20 אז אפשר לומר בכלל, משום שאינטרדיסציפלינריות הוא לא הדבר המאפיין, לפחות לא את העידן המודרני ולא את העת החדשה. אינטרדיסציפלינריות במובן רב היה קיים עוד בעת העתיקה, אבל הוא דבר שהולך אחר כך ונעלם מן העולם כתוצאה מההתבחנויות של הדיסציפלינות השונות. ובכן, גישה אשר טענה שאף דיסציפלינה העומדת בפני עצמה, לא הסוציולוגיה ולא הפסיכולוגיה, לא מדע המדינה ולא המדע הכלכלה,
לא חקר המוזיקה ולא חקר האומנות בפני עצמם, לא הפילוסופיה בפני עצמם, לא חקר הדתות בפני עצמו, אף אחד מהדיסציפלין בפני עצמה כבר אינה מסוגלת לתת דין וחשבון ממצה על הוויית האדם בחברה המודרנית, אלא שיש צורך לשלב את הדיסציפלינות הללו, למזג אותם, על מנת שאפשר יהיה בתוך עיקרון אשר מאחד אותם, למשוך במנעדים השונים, ברגיסטרים השונים של התיאוריה הזאת, ולתת את הביטוי לעניין הזה, לא רק כגישה כזאת או גישה אחרת, נגיד הגישה הפסיכולוגית לעומת הגישה הכלכלית, הגישה הכלכלית לעומת הגישה הסוציולוגית, אלא שפסיכולוגיה וסוציולוגיה ומדע המדינה וכלכלה וחקר תרבות וכולי, יהיו מאוגדים כולם בתיאוריה מקיפה. השם שניתן לתיאוריה הזאת הייתה התיאוריה הביקורתית, ולמעשה, לצד הכינוי אנשי המכון למחקר חברתי, התיאוריה הביקורתית, קריטיקל תיאורי, קריטיקל תיאורי, זה היה השם של החבורה הזאת. המושג אסכולת פרנקפורט ניתן לה לא על ידי עצמה, אלא לימים רק על ידי אנשים חיצוניים שפתאום זיהו, יש לנו פה את אחד מהזרמים האינטלקטואליים, אולי מרהיבים ביותר של המאה ה-20, והפכו את זה לאסכולה. הם עצמם לא ראו את עצמם כאסכולה, אם כי חייבים לומר, היו נרקיסיסטים מספיק להרגיש מוחמאים מן העובדה שפתאום מישהו מבחוץ קרא להם אסכולה, וכך בעצם התמסד והשתרש המושג אסכולת פרנקפורט. הוא לא מושג שהם כינו את עצמם, אלא מושג שהוקנה להם בימים. אחת השאלות המרכזיות, כן, אולי עוד משהו על תולדות האסכולה. אגב, עמי, כמה זמן יש לנו? זאת אומרת, אני אהיה מוכן גם ליותר, אם לא נספיק, מי שצריך לקום ולהסתלק, אז יקום ויסתלק. אני, אם אני לא אספיק עד 11:30 ואני צריך עוד 5 או 10 דקות, אתם מוזמנים להישאר, מי שלא יוכל, לא יוכל. עוד אמירה אחת, מכיוון שהיו מרקסיסטים, מכיוון שהיו יהודים, כמובן שעם עליית הנאציזם בשנת 1933, החבורה הזאת שהתכנסה כאמור בעיר פרנקפורט אשר בגרמניה, נאלצה לעזוב את גרמניה. המכון ארז את הפקלאות, לא מעט הודות לכושר הארגוני המדהים של מקס הורקהיימר וידידו פרידריש פולוק, ועברו לכל מיני אתרים באירופה, היו בז'נבה, היו בפריז, ובסיכומו של דבר עברו לארצות הברית, שם היו תחילה בניו יורק, בקולומביה, באוניברסיטת קולומביה, ואחר כך עברו למערב, לקליפורניה, למערב ארצות הברית. וכאשר הסתיימה מלחמת העולם השנייה, התפלגה למעשה החבורה הזאת, שכולם היו כן, גלות ארצות הברית, אנחנו רואים על זה גלות, אבל בעצם זאת הייתה המדינה שהצילה אותם, כולם היו בתקופה הזאת שם. חלק חזרו, הורקן ואדורנו חזרו בחזרה לעיר פרנקפורט, והיו בעצם אבותיה של המגמה שלימים קראו לה אחר כך השמאל החדש בגרמניה, ובעצם אבותיהם הרוחניים של מרד הסטודנטים של שנת 68. אחרים נשארו, כמו מרקוזה למשל ולוינטל, נשארו בארצות הברית, אבל גם מרקוזה היה מהאבותיה הרוחניים של המגמה שפורצת מצידה ב-68, ברקלי בעיקר בארצות הברית, וגרמה למרד הסטודנטים, בעיקר גם כן למגמה של הביקורת והמחאה כנגד מלחמת וייטנאם וכו'. ואז מסתבר בעצם שהייתה איזה מין פריסה עולמית לאסכולה הזאת, כולה מדוברה באמת ב5-6 אנשים, שאחד מהם דרך אגב שלח יד בנפשו, ולטר בנימין כידוע שנמלט מפני הנאצים ומנסה לעבור גבול ספרד, מה שלא עולה בידו, נפטר או מתאבד בשנת 1940, באוקטובר 1940. למעשה אנחנו מדברים כן על האסכולה בחלק השני שלה, חלק שאחר מלחמת העולם השנייה, מיוצגת בצורה המובהקת ביותר בעיר פרנקפורט עצמה, ששם הם נעשו בינתיים פרופסורים על ידי הורקהיימר ובעיקר אדורנו,
שהתלמיד המובהק שלו, אחר כך הוא ממשיך דרכו המובהק, היה יורגן הברמאס, היום אולי אחד מהפילוסופים המצוטטים ביותר בעולם. ובארצות הברית היה בעיקר, הייתי אומר, הרברט מרקוזה, לוונטל היה קצת פחות בולט, גם כן קצת פחות מוכשר לדעתי. כך שמהבחינה הזאת מדובר על שלושה נציגים מובהקים, אפשר לצרף אליהם כמובן את גם כן מה שהמורשת, הטרום מלחמת עולם שנייה כבר אגרה, ולהוסיף לזה בהם כאמור את ולטר בנימין, להוסיף לזה כפי שתקף אסביר גם כן את אריש פרום, להוסיף לעניין הזה גם כן כל מיני נספחים, כמו שאמרתי, את קרקאו ואחרים. כאשר אני מבקש בכל זאת להציג את אסכולת פרנקפורט כממשיכת דרכה של, או ממשיכת דרכו של הזרם המרקסיסטי, גם בחיים, בחיי הרוח האירופאים המערביים, וגם בפעילות הפוליטית במערב, אני קודם כל יכול להסתמך על ההיסטוריה של הקבוצה עצמה, שהיא מתארגנת לה שם במכון למחקר חברתי בפרנקפורט. היא מתארגנת קודם כל כקבוצה מרקסיסטית, זה המימון שהיא גם כן זוכה לו, זאת אומרת במעמדה כקבוצה מרקסיסטית, אבל לא פחות מן העניין הזה, חשוב גם כן העניין שהשאלה הראשונה שהם שואלים את עצמם, בשלהי שנות ה-20 ותחילת שנות ה-30, היא השאלה, וזה כבר מדובר אחרי המהפכה הבולשביקית של שנת 1917, מדוע לא פרצה המהפכה הפרולטרית, המהפכה החברתית המרקסיסטית במערב? ולמעשה, מה שאני אבקש לעשות עכשיו, זה למשוך בפחות שניים מן ההסברים שהם מקנים לתופעה מדוע לא פרצה המהפכה, כדברים שיעסיקו אותם בהמשך. ואני אצרף לזה לאחר מכן מה שמתווסף לתודעה של החבורה הזאת, בעיקר אצל אדורנו, אבל גם אצל אחרים, והיא תודעת השואה שנכנסת, ואז בעצם נקבל איזשהו מפרט ראשוני שבאמצעותו אני אראה במה ממשיכים את המרקסיזם, אבל במה הם גם כן חורגים מעבר לקטגוריות הקלאסיות של המרקסיזם. כאן השאלה, מדוע לא פרצה המהפכה? מעבר להסבר הטריוויאלי, משום שהקפיטליזם מסתבר כנחום תקום לא קטן, שכמה שהוא לא חשוף למשברים וחוטף מכות ומופל על הרצפה, מתגלה כאלסטי וכגמיש מאוד, כבעל כושר סיבולת לא קטן, ומצליח כל פעם מחדש להתארגן מחדש. ומעבר לעובדה שגם כן חלק מהפרוגנוזות של מרקס פשוט לא התממשו במערב, כפי שהוא לפחות עוד לגבי מדינת הלאום או החברה הלאומית עדיין עוד נתן את הפרוגנוזה, דהיינו תזת ההתרוששות שלו לא התממשה כפי שמרקס עוד חזה אותה. אתם מכירים את תזת ההתרוששות של מרקס? זאת אומרת, כן, זאת אומרת, זאת שגורסת שבעצם כתוצאה מהתפתחותו של הקפיטליזם והצברי ההון, וכתוצאה מכך שחלק גדול של החברה ילך ויהפוך להיות לפרולטרי, דהיינו תתממש פרולטריזציה של החברה, תיווצר איזשהו פער דיכוטומי של פאופריזציה, דהיינו התרוששות הולכת וגדלה של חלקים הולכים וגדלים של החברה, בד בבד עם התעשרות הולכת וגדלה של חלק מזערי קטן, החלק הקפיטליסטי בורגני של החברה, וכתוצאה מכך ייווצר מצב שעוד ברוב פאטוס מוכרז גם כן עוד במניפסט הקומוניסטי, שבשלב מסוים בעצם לא יהיה לו לפרולטריון שהוא יהיה החלק הגדול של החברה, ליותר מה לאבד מאשר את כבליו החברתיים, זאת אומרת, והמהפכה תהיה בעצם פונקציה של האינטרס הברור לכולם להתקומם כנגד המצב הזה שבו האדם הוא לא רק מדוכא, אלא גם כמנוצל בצורה כל כך שערורייתית, שכדאי לו בעצם לאדם להתקומם כנגד המצב הזה, מה גם כן שהתזה המרקסיסטית מציגה בפניו את האופציה האלטרנטיבית, מה שהוא מכנה באמת
האופציה של המעבר מממלכת הכוח לממלכת החירות, המעבר מן הקפיטליזם לסוציאליזם ראשוני, ואז אחר כך אפילו לאיזה מין אוטופיה קומוניסטית. הנקודה שחשובה פה לענייננו היא שהפרוגנוזה הזאת, כשמדובר נגיד 30, 40, 50 שנה אחרי מותו של מרקס, לא נראית לעין, כי אדרבה, הקפיטליזם לא זו בלבד שלא קרס ולא הגיע למצב שבו החלק הגדול של החברה עובר התרוששות ופאופריזציה, אלא אדרבה, מה שקורה שחלקים גדולים של החברה מתעלים מעבר להוויה הפרולטרית שלהם למעמד ביניים נמוך יותר, גבוה יותר, אבל מעמד ביניים שיש לו בין היתר מה להפסיד. יש לו מה להפסיד, זה קודם כל הכנסה קבועה, זאת אומרת לא מתים מרעב בקפיטליזם. הקפיטליזם ייצר רעב בעולם, אבל לא מתים מרעב בקפיטליזם. יש לו אפילו כבר לימים אחר כך לאבד את מכונת הכביסה הראשונה שלו, את המכונית הראשונה שלו, ואם לקחת את הבומו המצוין של צבי טאובר ונדבר על העידן שלנו, עידן הכבלים, נכון, הכבלים בטלוויזיון, הוא אומר, יש לו היום כבר באמת מה לאבד, כבלים, כבלים מסוג אחר, זאת אומרת, אנחנו כבר נמצאים במצב שהמותרות הגיעו אפילו עד לרמה של הבורגנות הזהירה. במובן המסוים הזה, מכונית לכל פועל היא לא הייתה מה שהצליח דווקא הסוציאליזם בצורתו הלא לגמרי סוציאליסטית לממש בברית המועצות, אבל כן הצליח לממש בקפיטליזם. אז קודם כל ההסבר המרקסיסטי הראשוני, שאם באמת ההוויה החברתית היא זאת שקובעת את התודעה, ההוויה החברתית הייתה כזאת, שהיא לא יצרה תודעה של יש צורך להתגבר על משהו שלכאורה נראה לא כל כך גרוע בהשוואה למקומות אחרים בעולם, ודאי למצבו של הסוציאליזם הסובייטי באותה תקופה, אבל אפילו בהשוואה למה שעוד היה קיים 30-40 שנה לפני כן. הפערים של הקפיטליזם הם פערים שהולכים וגדלים כל הזמן, וזה לא אומר שאלה שנמצאים בתחתית ההיררכיה הקפיטליסטית, היום מתחילים להבין לאט לאט באו המחירים האמיתיים, אבל בשלב הראשון שעוד הכיר את מה שנקרא המחסור הפונדמנטלי, את המחסור הפונדמנטלי הזה באמת הקפיטליזם הצליח לסלק, ובמובן המסוים הזה ההוויה החברתית קבעה את התודעה. זה רמה אחת של הסבר. רמה אחרת של הסבר, והיא כבר מכניסה אותנו לעובי הקורה, הייתה כרוכה במה שאנחנו מכנים אותו אצל מרקס אידיאולוגיה, והנה אני עכשיו נהיה חברה שביקשה מקודם קצת קטגוריה מרקסית, אז הנה אני מגיע עכשיו בדגרסיה עכשווית. מה שאנחנו מכנים אצל מרקס אידיאולוגיה או בניין על או מבנה על, או עוד מילה נרדפת למושג אידיאולוגיה ובניין על אצל מרקס היא המושג של התודעה הכוזבת. שימו לב, אמרתי כרגע ההוויה החברתית קובעת את התודעה, וזה גם נופל לנו על השכל. זאת אומרת שאנחנו חיים בהוויה חברתית שהסטרוקטורות שלה הם כאלה, שאנחנו כבר לבושים כפי שאנחנו לבושים, כשאנחנו כבר מצוידים במה שאנחנו מצוידים, מצוידים גם מבחינה קולינרית למה שאנחנו מצוידים, אז אנחנו כבר לא חיים יותר בהוויה החברתית של ימי הביניים. ועל פניו, היסוד המטריאלי של הקיום שלנו מייצר סוג מסוים של התכוונות כלפי המציאות, שהיא פונקציה של המבנה החומרי של אותה המציאות. ובמובן המסוים הזה, אנחנו באמת מבינים באופן אינטואיטיבי את מה שמרקס אומר, ההוויה החברתית, דהיינו היסוד המטריאלי של הקיום שלנו, קובע בחשבון אחרון את התודעה שלנו ביחס לאותה הוויה. אצל מרקס הצעיר, חייבים לומר שמרקס המאוחר יותר נוטש את הטופולוגיה הזאת, אצל מרקס הצעיר קיים גם כן עוד יסוד שאומר, היחסים של בני האדם, נקבעים קודם, לפני ומעל הכל במה שהוא מכנה יחסי הייצור, דהיינו בתהליך הייצור, ייצור production, כן? בתהליך הייצור החברתי, זאת אומרת באותה ספירה, באותה ממלכה, באותה הוויה שבהם בני אדם דואגים לרפרודוקציה החברתית שלהם, זאת אומרת מייצרים את התנאים לקיומם והמשך קיומם
יצורים בני מינם וכקולקטיב חברתי. זה ברור מה אני מכוון ברפרודוקציה של הקיום שלהם. אם לא, אז איזה הרצאת פתיחה קיבלתם. זה ברור, כן? זאת אומרת, האדם מייצרים באמת את התנאים להמשך קיומם על ידי הרפרודוקציה המטריאלית של המאפשרת להם את המשך קיומם, ומרקס מראה לנו שהדבר הזה קורה כתוצאה מכך שהם מייצרים את אמצעי הייצור ומשתמשים באמצעי ייצור לרפרודוקציה הזאת. מראה לנו גם כן חוץ מזה שבכל זאת עושה עכשיו איזה מין קורס מזורז של 12 שניות של מרקסיזם, כן? מראה לנו גם כן שמי שפועלים ומפעילים אותם הם אותם כוחות ייצור, שמשתמשים גם בטכנולוגיה אבל גם באוצרות הטבע ובחומרים שקיימים לרשותנו. ושעד פה טוב ויפה משום שהדבר הזה היה קיים מעולם ובעצם אי אפשר לעלות על הדעת אפשרות אחרת שזה מה שיהיה. כמו שנאמר כבר כן, אצל חזלינו, כן, בלי קמח אין תורה. זאת אומרת, לפני שמגיעים למצב שבכלל אפשר לעשות תורה, ללמוד תורה, לעשות דרש וכו', צריך שיהיה קמח, דהיינו שאנחנו נתקיים בכלל מבחינה פיזית, מבחינה ביולוגית, מבחינה מטריאלית. הדבר הנוסף שמופיע לנו בתיאוריה המרקסיסטית הקלאסית, מעבר לאמצעי הייצור וכוחות הייצור, מה שמכונה אצל מרקס יחסי הייצור, דהיינו, שאמנם נכון שהחברה מאז ומעולם הייתה זקוקה לבסיס המטריאלי של אמצעי ייצור על מנת לממש את הרפרודוקציה שלה, אבל שהקניין, שהבעלות על אותם אמצעי ייצור, מקדמת דנא ועד לעצם היום הזה, היה באופן שאינו מובן מאליו בידיהם של מתי מעט. שתמיד הייתה קבוצה קטנה שהיא הייתה בבעלות על אמצעי הייצור, ושכתוצאה מכך עצם שליטתה באמצעי הייצור הוביל גם הנה ובל לשליטתה בחברה עצמה. כי אם אמצעי הייצור הם התנאי לרפרודוקציה החברתית, ואני שולט במשהו התנאי לאמצעי לרפרודוקציה החברתית, אני בעצם שולט גם כן פוליטית במה שבכלל מאפשר את הרפרודוקציה החברתית. זה ברור, נכון? זאת אומרת, א' ב', חברים וחברות, צריך כבר להיות מזמן בפנים. באשר ליחסי הייצור הללו, מסביר לנו גם כן מרקס, שהוא זה שמייצר את התנאים של שולטים ונשלטים. כי ההתפלגות היא תמיד בין מעמד, בדרך כלל קטן, של שולטים, המעמד השליט, לעומת המעמד או מעמדות שנשלטים על ידי המעמד השולט. והתוצאה של הקונסטלציה הזאת, שמשתנה דרך אגב משלב היסטורי אחד לאחר מבחינת הפרוטגוניסטים שלהם, זאת אומרת מבחינת השחקנים הראשיים, אבל לא מבחינת המבנה, לא מבחינת הסטרוקטורה, זאת אומרת, השליטה ממשיכה להיות שליטה והנשלטות ממשיכה להיות נשלטות, מי שמשתנה זה השחקנים. אז אם נגיד השולטים בעת העתיקה הם הפטריקים, ובעידן הפאודלי, האדון הפאודלי, ובעידן הקפיטליסטי, הקפיטליסט, והנשלטים הם הפלבי בעת העתיקה, ובעידן הפאודלי נניח האריס, הצמית, ובעידן הקפיטליסטי נניח הפולטר, הרי שמה שבעת ובעונה אחת קורה זה שגם מתקיימת הטענה הטרנס-היסטורית שמאז ומעולם היו שולטים ונשלטים, ובד בבד אבל גם כן שהשליטה והנשלטות משתנה באופן היסטורי כתוצאה מכך שהקונסטלציה משתנה. פעם אחת פטריקים פלבאים, אדונים פאודליים והאריסים, הקפיטליסט והפולטר. והסיבה לכך כרוכה באותם אמצעי ייצור שמשתנים, בטכנולוגיה הזאת שקובעת את הקונסטלציה החברתית החדשה. משום שאם האמצעי הייצור המובהק של הפאודליזם זה הקרקע, ואמצעי הייצור המובהק של העידן הקפיטליסטי היא התעשייה, אז לא יהיה יותר מי שהיה האדון הפאודלי וכל עוצמתו באה לו מבעלות על הקרקע, גם כן האדון של התעשייה, כי זה תרתי לסתרי. הקרקע היא נייחת והתעשייה היא ניידת מעיקרה. העולם, תפיסת העולם של הפאודליזם של ימי הביניים היא עדיין עוד סטטית. תפיסת העולם של הקפיטליזם היא כבר לגמרי דינמית, היא מובילית, ניידת וכו'. הנקודה החשובה לענייננו פה, ואני חוזר בחזרה למה שעשיתי את הדגרסיה לגביו כרגע, הנקודה החשובה לענייננו פה היא הנקודה אשר טוענת אצל מרקס הצעיר
שאותם יחסים של הייצור שקיימים כבסיס כלכלי לחברה, ואני עדיין מזכיר לכם עוד פעם, ההוויה החברתית קובעת את התודעה, הוא מעתיק את האמירה הזאת, ההוויה החברתית קובעת את התודעה, לסטרוקטורת היחסים בין החברה לבין התרבות שלה, בין החברה לבין התודעה שלה, וטוען על גבי אותו בסיס חברתי שבו מתחולל הייצור ומתחוללת הרפרודוקציה החברתית, מתנוסס לו מבנה על, בניין על, superstructure בגרמנית, Überbau, שהוא בעצם מכיל את כל היסודות הרוחניים, המשפטיים, הדתיים, הפילוסופיים, הפילוסופיים, האומנותיים, שהן בבחינת השיקוף של היחסים שהם מתחוללים בחברה. אגב, תיאוריית השיקוף אחר כך זכתה להרבה מאוד ביקורות, נשאיר אותה כרגע, אנחנו צריכים אותה כרגע. משתקפים בכל אותם דברים שאנחנו ביידיש טובה קוראים להם לופטגשפטן, בכל אותו עולם של הרוח, של המשפט, של המדע, של הדת, של האומנות וכו', של הפילוסופיה, משתקפים למעשה היחסים שקיימים בבסיס עצמו. במובן המסוים הזה, לא רק ברמת התכנים, אלא גם כמבחינת הפונקציה, היה למבנה העל אצל מרקס משמעות אפולוגטית. דהיינו, התפקיד של אותו מבנה על הוא לא רק לשקף ולתת לנו את התכנים של מה שקיים שם למטה בבסיס של הייצור הכלכלי, אלא הוא אמור גם כן לצדק את המבנה הזה כפי שהוא קיים. האם אני ברור בנקודה הזאת? זאת אומרת, הפונקציה האפולוגטית שלו היא שבעצם חלק לא מבוטל מהתפקיד שממלא מיני ובי באופן אובייקטיבי מבנה העל, סליחה? כמו הדת בימי הביניים, וכמו הדת דרך אגב גם כן בימינו אנו, וודאי שבמדינה הזאת דרך אגב לא מעט אפשר לנתח קצת הדת עדיין עוד בדלת האחורית, אפילו בציונות החילונית נכנסה ועוד משמשת אותנו וכו'. כן, ודאי, כמו הדת בימי הביניים למשל, אבל זה לא רק הדת. הדת אמנם זה האובססיה הגדולה של מרקס והאובססיה הגדולה של פרויד, אבל זה לא רק הדת. אנחנו יכולים לראות כל מיני תבניות של אידיאולוגיה. זאת אומרת, במובן המסוים הזה, בהיותנו, זאת אומרת, בריאתנו את מבנה העל כאידיאולוגיה מצדקת, אנחנו בעצם רואים גם באידיאולוגיה המצדקת הזאת מקור של כוח. גם פה דרגיו, חז"ל כבר אמרו את מה שידעו לומר, לא רק בנימין יודע להגיד שההיסטוריה תמיד היא היסטוריה של מנצחים, זאת אומרת, תמיד כותבים את ההיסטוריה כפי שהמנצחים רוצים לראות אותה, אלא גם כן אצלנו קיים העניין, ביהדות קיים העניין הזה של בעל המאה ובעל הדעה. זה אותו מקור. מרקס היה יכול ממש ללכת ולקחת את הדבר הזה. האמירה בדבר, האיברבאו, המבנה העל זה בעצם שבעל המאה ובעל הדעה, דהיינו, אם אני צריך לצדק את המצב שאני שולט, מנצל, מדכא, משעבד אחרים לטובת אינטרס פרטיקולרי שלי, ואני עושה את הדבר הזה באמצעות ההשפעה שיש לי על המשפט, באמצעות ההשפעה שיש לי על תכנים שמלמדים בבית ספר, באמצעות האופן שאני עושה מדע והאופן שאני עושה אומנות, הרי שהכוח שנוצר שם, אני יותר מדי קישרתי אותו כרגע לאיזה מין אישיות מסוימת, אבל אפשר לומר שהדבר הזה קיים כמתבקש מתוך הסטרוקטורה עצמה. אם אני מבקש, עוד בלי שאני אפילו אלך וישאל את פיהם של כל הנוכחים בחברה, מה מבחינתם היא הגישה הרצויה להם נניח בליברליזם כפי שאנחנו חיים אותו, והם כולם יגידו חירות האדם במובן האינדיבידואליסטי שלו, אז בעד מהרה אפשר לשיטתו של מרקס להראות עד כמה האינדיבידואליזם הזה ועד כמה החירות האישית הזאת היא בעצם מראית עין, וכמה היא בעצם מעקרת את האדם מהאינדיבידואליות הממשית שלו, כפי שמרקס עוד רואה אותה לנגד עיניו בחברה הקומוניסטית. אבל הנקודה שחשובה פה לענייננו, שהמותג אינדיבידואליזם,
המותג אינדיבידואליזם ליברלי, וכתוצאה מכך הליברליזם הופך להיות בעצם המטריצה המצדקת את המבנה כפי שהוא קיים. אם אני ברור בנקודה הזאת. אני לעצמי לא ברור בנקודה הזאת, אבל לכם אני ברור, זה יפה. הנקודה שחשוב לנו פה לדבר עליה כרגע היא, טוענת אסכולת פרנקפורט את הדבר הבא. מרקס אומר שההוויה החברתית קובעת את התודעה, במילים אחרות שהמבנה הכלכלי קובע את מבנה העל האידיאולוגי, או במילים אחרות שהמציאות החברתית מייצרת גם כן את האידיאולוגיה שמצדקת אותה על פי מבנה הכוח שקיימים בתוכה. אבל אצל מרקס הדבר הזה כרוך באיזושהי הנחה שאם רק יסבירו לאנשים נכון את ההוויה לאשורה, את המציאות כהווייתה, אז הם יבינו ויפעלו בהתאם. זאת אומרת שבעיית התודעה היא בעיה קוגניטיבית. מרקס עצמו דרך אגב כבר מרגיש שיש פה משהו לא לגמרי חד וחלק, והוא זה שמדבר על תודעה כוזבת בהכרח. בני אדם שגדלים לתוך איזה מין תפיסה שמהגן הילדים עבור דרך בית הספר והתנועה והצבא וכולי, כל הזמן מפגיזים אותם עד כמה הם חופשיים חרף העובדה שהם כבולים באזיקים בכל מקום לפי דיבורו של רוסו. אומר מרקס, ההתעלות מעבר לתודעה הזאת שפמפמו אותה לתוך האנשים לא מובנת מאליה. זה כלל לא מובטח לנו. אבל עדיין אם אני לוקח את התיאוריה המרקסיסטית ואני שואל את עצמי מהו היסוד שממנו אני יכול לחשוב על השינוי של התודעה, אז מרקס אמון עדיין, פילוסוף שכמותו, על הפרדיגמה שאם רק יסבירו להם כמו שצריך אז הם יבינו. כמובן שרק יסבירו להם אם המציאות גם כתשתנה, תשתנה בהתאם. פה יש לנו כבר איזה מין מעגליות מסוימת, אומרת איך אני בעצם נחלץ ממציאות שמצד אחד קובעת לי איזושהי תודעה, ומצד שני אני אמור לפתח לגבי התודעה שחורגת מעבר לאותה מציאות עצמה. אבל מה שחשוב לעניין עצמו הוא שהפרדיגמה, זאת אומרת המטריצה המושגית שעליה עוד נסמך מרקס בבואו לטעון את הטענה שתודעה יכולה להשתנות, היא קוגניטיבית. דהיינו, אם אני אסביר, תראה מה מצבך, אז יבין האדם ואז גם כן ירוץ לבריקדות בריצה קלה. ובכן, הוא לא רץ לבריקדות בצורה קלה. והשאלה, מדוע לא פרצה מהפכה על ידי, במערב, נענתה על ידי אנשי אסכולת פרנקפורט באמצעות אחד מהמושגים המשפיעים ביותר בפסיכולוגיה הפוליטית של המאה ה-20, באמצעות, הייתי אומר, אולי התגלית בה"א הידיעה, זה רוח רפאים מתהלכת באירופה, או מה זה? הוא המושג של האישיות הסמכותנית, the authoritarian personality, אחד מהמחקרים המרכזיים שהוא גם כן אחד ההישגים, אמרתי מקודם, אינטרדיסציפלינרי של קישור של מה שנקרא בין מין שלא במינו על פי התפיסה האורתודוקסית של המרקסיזם, והיא השילוב והמיזוג התיאורטי בין המרקסיזם המקרו-סוציולוגי לבין פסיכולוגיית המעמקים של הפסיכואנליזה. בין פרויד, פסיכולוגיית המעמקים של פסיכואנליזה, זאת אומרת בין פרויד לבין מרקס. אם הייתי אומר מהו אחד ההישגים המרכזיים של אנשי אסכולת פרנקפורט, זה באמת הסינתזה שהם עושים, הסינתזה התיאורטית, לא שהם אומרים נדבר עכשיו פסיכואנליזה, אחר כך נדבר על מרקסיזם, אלא הסינתזה התיאורטית שהם עושים בין פסיכואנליזה לבין מרקסיזם. עכשיו, אתם יכולים באמת להסתכל על שניים אולי הגאונים הגדולים של המאה, המובהקים של המאה ה-19, על מרקס ועל ניטשה,
ולומר, מרקס אולי גדול הפילוסופים החברתיים של כל הזמנים, אבל איש לא היה אמון על פסיכולוגיה, משום שהקטגוריות הפסיכולוגיות עוד לא קיימות אז כדיסציפלינה. ניטשה, שלדעתי יש לו חרה של סוציולוגיה, יש לו, אבל הוא באמת מטרים את פרויד, זאת אומרת, באילו מובנים ניטשה כבר את מושג ההדחקה ואת מושג הסובלימציה ואת מושג הרציונליזציה וכולי כבר הוגה מבחינה פילוסופית, עוד בטרם פרויד מדבר על הדברים, ואפשר לכן לומר מרקס וניטשה כשני הפרוטגוניסטים, דרך אגב לא במקרה שניהם המבקרים אולי הרדיקליים ביותר של החברה הבורגנית, מרקס לשיטתו וניטשה לשיטתו. אם נחזור אם כן ביחס לאישיות הסמכותנית, השאלה שנשאלת היא השאלה הבאה. מה אם הבעיה של התודעה הכוזבת אינה בעיה של קוגניציה לא נכונה, דהיינו הכרה לא נכונה של הדברים כהווייתם, אלא, שימו לב, בעיה של צורך נפשי פנימי שלא להשתחרר. אתם מבינים את ההבחנה? אתה לא מבין את ההבחנה או אתה לא מבין על מה אני מדבר? כן, אני חוזר עוד פעם. מה אם לא מדובר בשאלה שנניח אתה בעל תודעה כוזבת ואני אומר לך בוא הנה אפרים. שאול. למשל, שאול. ככה וככה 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 ואתה אומר, מה אם פתאום מסתבר שהאה הזה לא פועל משום שיש לך צורך נפשי, צורך נפשי, אני חוזר פעם שלישית, צורך נפשי, זאת אומרת משהו שבמערך הנפשי שלו בבחינת צורך, שלא להבין את הדבר הזה, או ליתר דיוק, לא להשתחרר ממה שאני אמור להשתחרר ממנו, דהיינו מי, למשל, הסמכות, האוטוריטה, השיעבוד, הדקנות וכו' וכו'. צורך נפשי להיות כבול. רגע, לא, אני לא דיברתי על טבעו, אתם ישר עם טבעו. אין לדעתי לא אצל פרויד ולא אצל מרקס טבע אדם. אין טבע אדם. אצל מרקס זה לגמרי עניין היסטורי, ואצל פרויד, אפילו אצל פרויד זה עניין של הקונסטלציה שלתוכה נולד האדם. אז בואו נעשה דגרסיה קטנה על... על פרויד, נסביר את העניין הזה, ואז נסכם את העניין של האישיות הסמכותנית. יש לי עכשיו עוד בערך עוד 3/4 שעה, נכון? מה? יופי, אז אנחנו יכולים לעשות את הדיגרסיה על פרויד. פרויד. מי קרא את פרויד פה, הנוכחים? לא מאמין לכם, אתם חברים, אנחנו משפחה פה, אז אתם יכולים רגע לא לראות בי את האבא, אלא... להיות כנים איתי. אף אחד לא קרא את פרויד פה? מי שמע על התורה הפרוידיסטית, זאת אומרת, על הסטוקטיביות? טוב, בואו נגיד כמה דברים כלליים ונאמר את הדבר הבא. זה יישמע כאילו אני סוטה מהנושא, אבל אתם תכף תבינו למה אני לא סוטה מהנושא, אלא אני בעצם רק משלים את היסוד שיסביר את מה שברגע הראשון באופן אינטואיטיבי לא יסתדר לך. ובצדק לא יסתדר לך, כי אנחנו לא מבינים. מה זאת אומרת בן אדם לא רוצה להשתחרר מדיכוי שהוא חשוף לו? אגב, גם שוב פה, יש לנו גם כן ביהדות את המושג עבור העניין הזה. מכירים את המושג? העבד לא רוצה... כן, איך זה נקרא העבד הזה? בדיוק, בדיוק. נרצה. אחד שלא רוצה להשתחרר. עכשיו, למה? כי פרויד לא יגיד איזה פנומנולוגיה של זה, אלא צריך להסביר. אז אני עכשיו עושה דגרסיה לפרויד, ואחר כך נחזור בחזרה לאישיות הסמכותנית. פרויד אומר שהאדם מגיע לעולם כיצור סקסואלי, דהיינו כיצור בעל תשוקות. התשוקות האלה עוברות פאזות שונות של איכן, באיזה סוג של, אם מותר לי לומר את זה, באיזה חור אני מגיע לסיפוק של התשוקות הללו. החור יכול להיות פעם החור של התחת, אז זה של השוואנה, זה יהיה השלב האנלי, הוא יכול להיות הרבה מאוד דרך הפה, המוצץ והמציצה וכו', זה יהיה השלב האוראלי, וכמובן החור של אברי המין, זה השלב הגניטלי. אבל הוא מגיע לעולם כבר כיצור סקסואלי בעל תשוקות. דרך אגב, זאת הייתה בתקופתו של פרויד מהפכה, מה משווה להגיד על תינוק בן יומו, שהוא כבר בעל תשוקות ועוד תשוקות סקסואליות.
הנקודה שחשובה פה לענייננו היא שעד כדי כך מגיע אדם כבר מצויד בכל התשוקות הליבידינליות, ליבידו, כן, האירוטיות ליבידינליות שלו, שפרויד רואה באדם יצור אשר מונחה על ידי מה שהוא מכנה אותו עקרון העונג. האדם בעצם שואף על פי הפרדיספוזיציות הפיזיולוגיות, ביולוגיות שלו, לעינוג. סליחה? תנאים מוקדמים. על ידי התנאים המוקדמים שהוא מצויד בהם, שואף לעינוג, למימוש התשוקה. והנה, לא הספיק להגיע לעולם, הדבר הראשון שקורה לו, הוא נתקל במציאות אלימה. אם האלימות כבר מתחילה, דרך אגב, בעניין של האור הסנגברין הזה, זאת אומרת שהוא מגיע לעולם ומסובר ישר. בית הוא צריך להיחלץ באיזה מין מהלך שלפעמים גם כן יכול להרוג אותו מרחם אמו. הדבר הבא, זאת אומרת, עוד לפני רגע היה, כן, שחה שם באיזה, מה שאפשר לראות אותו, את הגן עדן של רחם האם, ולפתע הוא נחשף לאוויר העולם. אם אתם צריכים את האקט הסימבולי שמראה לנו עד כמה אקטואלים, אם לא צרח ישר את צרחתו הראשונה, אז חייב על פי המסורת של החיות לפחות בארץ ישראל, לחטוף איזה מין מכה בישבן, ועד שלא צורח את צרחתו הראשונה, לא, הוא לא נורמלי. זאת אומרת, נעשה נורמלי דרך האקט האלים של הצרחה והאקט האלים של המכה שחטף על הישבן. המציאות אם כן מופיעה על האדם במעמדו כמונחה על ידי עקרון העונג, כמשהו אלים מאוד, שבעצם כל חייו אחר כך עבור ללמוד לחיות איתה. ומכיוון שמהרגע הראשון הוא מתחיל להתכוון והוא מונחה בחייו בתוך המציאות הזאת, הוא מפנים אותה עד כדי כך שאל מול עקרון העונג פועל בו גם כן עקרון המציאות. אם אנחנו שואלים את עצמנו מה בעצם הוא היסוד של עקרון העונג, אז עקרון העונג הוא בעצם העיקרון של הרצייה האינסופית, הרצייה שאינה מגיעה לעולם לסיפוק, כי היסוד האירוטי הזה קיים באדם כל העת. אם נשאל את השאלה על ידי מה מאופיין עקרון המציאות, עקרון המציאות מאופיין על ידי הוויה אשר בולמת כל הזמן את האפשרויות למימוש המענג, למימוש התשוקות, למימוש של הצרכים והדחפים. אם אתם רוצים, הרוצה, רוצה, רוצה של עקרון העונג נענה כל הזמן על ידי אסור, אסור, אסור של עקרון המציאות. לעניין הזה קוראים בסוציולוגיה, איזה מין מילה כזאת שלא מראה את היסוד הטראומטי של העניין הזה, הסוציאליזציה. אנחנו לומדים כל הזמן איך להפוך להיות ליצורים חברתיים, ואומר לנו פרויד, לפיכך, אנחנו בעצם, מבחינת המבנה הפסיכוסוציאלי שלנו, מבחינת מבנה האישיות שלנו, מבנה הנפשי שלנו, בנויים על פי שלוש ערכאות או שלוש אינסטנציות נפשיות שמהוות את הסטאפ הנפשי שלנו. האחד זה מה שמכונה אצלו בלטינית איד, בעברית תרגמו את זה קסטמי, בגרמנית זה האס. איד זה אותו תחום שבהם היצרים והדחפים והתשוקות האינסופיות פועלות, דרך אגב, 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, כל העת איזה מין יסוד שוקתי למימוש של צרכים ודחפים באמצעות הסיפוק המענג. האינסטנציה האחרת היא מכונה כאני עליון, סופר אגו, איבאיש בגרמנית, שהיא בעצם הזרוע המוערכת של החברה, אותה מציאות שהאדם לומד להפנים אותה, באמצעות מה שאפשר לקרוא המצפון שלו ובאמצעות המוסר שלו. האדם לומד בתהליך סוציאליזציה מתמשך
להפנים את האיסורים של החברה, את הנורמות שלה, את החוקים שלה, את הכללים שלה, את כל אותם מערכת של דברים שחוסמים למעשה את הביטוי החופשי למימוש של הצרכים. אומר על זה פרויד, אם כן, שמצד אחד קיים הוקטור של האיד שרוצה כל הזמן, ומצד שני קיים כבר בנפש האדם היסוד שכל הזמן מייסר את האדם ביחס לאי המימוש הזה. אגב, בעברית יוצא נורא יפה, איסורי מצפון. המצפון מייסר אותנו. כן? המוסר בעצם, זה בדיוק שניטשה יצא נגדו ואומר, בעצם הוא הורס את האדם, המוסר היהודו-נוצרי הזה. המוסר הזה בעצם שהוא כל הזמן תובע מן האדם להתנזר ולהיכנס לסקפנות, ומה אסור לו ומה לא מותר לו וכו' וכו'. בתווך בין האיד הזה לבין הסופר אגו ניצב אם כן האני, האגו, האיש, האומלל, זה שאמור להיות בעל היסודות הרציונליים של ההתכוונות כלפי העולם וחשוף לשני הוקטורים הללו. מצד אחד לאותו איד שכל הזמן מייסר אותו בתשוקות, ומצד אחר באמצעות הסופר אגו שכל הזמן בולם אותו. אין לו צ'אנס לאדם, אומר פרויד, מדבר על תרבות בבלי נחת, על אי נחת שבתרבות, משום שהאדם חייב כתוצאה מהי האפשרות לפתור באופן סופי את העניין הזה, חייב להיות נוירוטי מעיקרו בתרבות הנוכחית. ודרגב, אצל פרויד גם כן אין מוצא מהתרבות הזאת. זאת אומרת, אפשר עוד להסדיר את העניינים באופן כזה שמגיעים לאיזשהו איזון, ללמד את האדם להיות מסוגל לאהוב, להיות מסוגל לעבוד, אבל בסיכומו של דבר, הפער שקיים בין הצורך בעינוג תמידי לבין המציאות שאינה מאפשרת אותה, אינו פער שנסגר, הסתירה אינה נסגרת עד הסוף. כקונפליקט הרי גורל רואה מהבחינה הזאת, עוד שלב בהתפתחות של היחיד. עכשיו אני הולך לתת לכם את הוורסיה הזכרית של העניין הזה, לכל הפמיניסטיות שבין כן יכולות בצדק רב להתנפל על הוורסיה הזאת, אבל יש גם כן וורסיה נקבית לעניין הזה. אני מספר את הזכרית משום שאני רוצה להגיע ליסוד האוטוריטה. סליחה? רואה גם היה פמיניסט כזה. כן, הוא לא רק שלא היה פמיניסט כזה, אני חושב שגם כן אנשים לא היו בתקופתו פמיניסטיות מי יודע מה, וכתוצאה מכך, צריך לראות אותו בתקופתו, אבל הביקורת הפמיניסטית על פרויד בעניין המסוים הזה, הייתה ביקורת נוקבת ובחלקה מוצדקת, חלקה לדעתי יורה מעבר לדברים, ובכל זאת לקחת את פרויד במה שהוא בכל זאת יכול ללמד אותנו. אז לכל הפמיניסטיות אני אומר עכשיו, הוורסיה הזכרית של העניין הזה, הקונפליקט האידיפלי המפורסם. הקונפליקט האידיפלי טוען שבשלב מסוים של ההתפתחות מתהווה הבן, הילד הזכר, לאמו, בתשוקה מינית, שכמובן תשוקה שהיכולת של המימוש שלה לא קיימת ריאלית, אבל היא תשוקה פסיכו-דינמית, כן? ואילו התשוקה הזאת נענית על ידי אינסטנציה שקיימת שם גם בסביבה, אינסטנציית האב, שהוא בעצם הפרטנר האמיתי של האם, אבל ההתאבות של הילד היא כזאת שהוא חווה אותה, ומצד שני מופיעה כתוצאה מכך דמותו של האב כדמות מאיימת. שוב, לא מכיוון שהאב באמת מאיים, אלא משום שההוויה הפסיכולוגית, הפסיכית של הילד מייצרת אותו ככזה, אליבא דפרויד, מאיימת עליו עד כדי כך שאם הוא מתאווה באופן שאסור לו להתאוות, אז צריך בעצם אולי לסלק את האיבר בגופו. שגורם לו להתאבות, שזה כמובן השלב הגניטלי, זאת אומרת לסלק את הפין, את הפניס שלו, וכתוצאה מכך נוצר מה שנקרא אצל פרויד תסביך הסירוס. הנקודה שחשובה פה לענייננו, והיא זאת שפרום מכניס אותה, ואחר כך אדורנו מאמץ אותה, והורקהיים מאמץ אותה, וגם מרקוז אחר כך בספרו ארוס וציוויליזציה, אחר כך עובד עם המושג הזה. הנקודה החשובה לענייננו היא, שהיחיד, במקרה זה היחיד הזכר, לומד להפנים את אי האפשרות של הדילמה, מאפסן את התשוקות שלו לאזור ההדחקה של האיד, זאת אומרת הוא מדחיק למעשה את ההתאבות כלפי האם,
אף אחד מהנוכחים פה לא יזכור שהוא התאווה בגיל 3.5 או 4 לאימו, כן? הוא מודחק, אבל בד בבד גם, עכשיו שימו לב, זאת נקודת המפתח, מפנים גם את האוטוריטה של האב, את הסמכות המאיימת של האב, בבחינת העיקרון של האסור. עכשיו, אם הוא יפנים את האוטוריטה של האב בבחינת העיקרון של האסור, הוא יפנים את עקרון השליטה האדנותית. פרויד טורח להסביר לנו אחר כך בכתבים המטה-פסיכולוגיים שלו, טוטם וטאבו, והעתידה של אשליה, והאי הנחת שבתרבות, והאיש משה וכו', והמונותאיזם, טורח להסביר לנו כיצד למעשה היסוד הפסיכולוגי הזה של ההתאהבות לאם מצד אחד מנחה לא מעט מן היסודות הסקסואליים של הזכר אחר כך בהמשך, אבל גם כן כיצד ההפנמה של האוטוריטה של האב מייצרת גם, היכן שהיא בולטת במיוחד, גם כן את ההתאהבות לאוטוריטה בבחינת צורך של אוטוריטה. אשמה. כן. אני עוד לא דיברתי על הרצח של האב, אבל כן, על מה שהוא רצה, דהיינו לסלק את האב, על מנת שיהיה לו את האם, את רגש האשמה הזה, רגש האשמה הזה הוא זה שמכונן באמת גם כן את ההפנמה. עכשיו, שאלתו של יפתח היא פה מצוינת, משום שאני עושה עוד דגרסיה קטנה, פרויד בספרו טוטם וטאבו, הולך גם כן לא רק על ההתפתחות של היחיד, הולך גם כן על ההתפתחות האנושות. ואומר, אם ניקח את המודל הזה של הקונפליקט האדיפלי שאמרתי, התאבות לאם והעם, ואב כדמות מאיימת, ונעתיק אותה לפרה-היסטוריה, פרויד מסתמך פה על תורת העדר הקדמון של דרווין, ועל כל מיני התבוננויות וידיעות שיש לנו בתחום האנתרופולוגיה, בעיקר האוסטרלית של אותה תקופה, זאת אומרת של הבריטים באוסטרליה באותה תקופה, ויוצא עם הסיפור, שלא משנה כמה שהוא סיפור, הוא יכול גם כן להיות בבחינת היפותזה, דהיינו הנחת עבודה, שבמצעותה אחר כך אפשר להסביר כל מיני תופעות, הוא אומר, העדר הקדמון התאפיין בכך, שאב נוקשה, חמור סבר, זועף, קנאי, אינו מאפשר לסחרים שהם בניו בעדר שלו להתקדם אל עבר הנקבות. סליחה? נכון. אמרתי דרווין. כן, בוודאי. זה... כן, אבל מה שפרויד כמובן לא עושה, זה לא, הוא לא עושה פסיכולוגיה של חיות, משהו, כן, זה פסיכולוגיה של האדם, ולכן אני אומר, העדר הקדמון, אתה רואה את העדר הקדמון האנושי, זאת הכוונה פה, הקוף אדם, כן, האדם הקוף. כן, ודאי, זאת אומרת, מבחינת דרווין זה אצל בעלי חיים אחד. חיית האלפא, אם אתם רוצים, כן, חיית האלפא שלא נותנת להתקרב אל ה... ואז, אומר לנו פרויד, קרה מה שקשה לתאר, אבל התאגדו האחים ביניהם, אף אחד באופן אינדיבידואלי לא היה מסוגל לעשות את האקט הזה, ורצחו את האב, שהוא זה שמנע מהם את, את הגישה לסיפוקם המיני, על ידי ככה שהם את הסיפוק המיני באמצעות ההתקרבות אל הנקבות. רצח האב הזה, שפרויד מקנה אותו, הוא הופעת המאוד, היינו רצח האב הקדמון, הופך להיות להרי גורל, משום שהאב הלך. האחים נשארו עם יסוד אמביוולנטי שהיה קיים בהם מראש, כי מצד אחד הם פחדו מהאב ושנאו אותו, אבל מצד שני הם אהבו את האב, היה בכל זאת אביהם, והריצו אותו. והם גם מתחרטים על המעשה הנפשע שהם עשו, וכתוצאה מכך מבקשים להחיות את האב, אבל אי אפשר יותר להחיות את האב שנרצח, ולכן הם מייצרים תחליף לאב. התחליף לאב הוא בעצם הניסיון לכונן מחדש את האב הנרצח. ופרויד מראה איך לאורך הציוויליזציה מייצרים למה שהוא מכנה
מוצא של הדת, מייצרים כל פעם מחדש את האב, למשל את חיית הטוטם. חיית הטוטם היא חיה קדושה שאסור לגעת בה. עד היום יש לנו לפי דתות אחרות גם כן חיות שאסור לגעת בהן, ויכולות אפילו בפרברי העוני של הודו להסתובב, מנימוקים כמובן אחרים מבחינה דתית. חיית הטוטם שאסור לגעת בה, והנה בפולחנים מסוימים שאנתרופולוגים מדווחים עליהם, קיים המצב שהורגים את חיית הטוטם ואוכלים אותה, ואחר כך הפולחן מורה על כך שקודם כל השבט כולו פורץ בפולחן של אבל, הוא מבכה את מעשה הרצח, אבל ישר לאחר מכן הוא פורץ בצהלה ובהילולה ענקית, והאמביוולנטיות של מתאבל על רצח האב, אבל גם כן שמח שנפטר ממנו, מקבלת פה את הביטוי הפולחני. אגב, כל מי שבקלות רבה מדי יחייך על הפולחן הפרימיטיבי הזה, ייזכר גם כן שעד לא מכבר, היום כבר זה קצת אחרת, את יום העצמאות שלנו היינו חוגגים ישר אחרי יום הזיכרון לנופלים, ואז הייתה סירנה, ומהרגע שהסירנה, הכיכרות צועלות. ולפני רגע בכינו, וכבר רגע אנחנו צועלים. האמביוולנטיות שקיימת פה ביחס לאקט של השחרור. פרויד טוען שבעצם הוא מראה את זה בספר באלפי דוגמאות, כיצד האמביוולנטיות הזאת והניסיון לכונן כל פעם מחדש את האב, מייצרת למעשה את הדמות של האב במובן הדתי שלה, עד שבסיכומו של דבר הוא מתגלגל במונותאיזם לשם, והפך להיות למה? לאבינו שבשמיים. כן? במונותאיזם הוא כבר קיבל את ההפשטה, לאבינו שבשמיים. לפרויד, שהיה אחד אולי מגדולי המבקרים של הדת, רואה בעצם במקור הפסיכולוגיה הזה, שהוא בעצם גם כן איזומורפי, דהיינו דומה בעצם לתבנית של התסביך או לקונפליקט האדיפלי, בעצם את מוצאה של הדת. הנקודה החשובה לענייננו, אני חוזר עכשיו בחזרה לאסכולת פרנקפורט, שעקרון הפנמת האוטוריטה הפך את ההפנמה הזאת למשהו שהוא לא זו בלבד שהוא קיים ביחס של האדם כלפי אביו או כלפי אמו, אלא לימים בבחינת צורך יש לו גם כן משמעות פוליטית. האישיות הסמכותנית, כפי שהיא מכונה, the authoritarian personality, the authoritarian character, האישיות הסמכותנית מתאפיינת בכך שעקרון האוטוריטה מפעיל אותה בעצם בהתכוונותה כלפי כל תחומי החיים. אם מצד אחד רוצה בעצמה להיות אוטוריטה ולהפעיל את עצמה כלפי אלה שנמצאים למטה, כלפי כפיפים, כלפי נתינים, כלפי תלמידים, כלפי חניכים וכו', אבל מצד אחר, וזאת היא נקודת המפתח לענייננו פה, עקרון האוטוריטה, או היסוד של הגורם האוטוריטה, הוא פועל בה גם כן כזה, באופן כזה אצל האישיות הסמכותנית, שהיא מבקשת כל הזמן גם כן להתכופף בפני האוטוריטה. היא מבקשת להישלט. התולדה של הדבר הזה, התוצאה היא, כינונה של השקפת עולם, או היווצרותה של השקפת עולם, שחושבת תמיד במונחים של היררכיה. שחושבת תמיד במונחים של למעלה ולמטה. שחושבת תמיד גם כמונחים של אין מוצא, משום שאתה לא מתקומם כנגד האוטוריטה. שתמיד חושבת גם כמונחים של מנהיגים. אם אתם רוצים, במונחים של פיורר. שחושבת תמיד במונחים של לא לרצות להשתחרר עד הסוף, משום שככה בנוי העולם. כמו שנאמר פה כרגע אצל החיות, יש לנו את חיית האלפא, אז אם ככה בנוי העולם אצל החיות, למה שהוא לא יהיה בנוי ככה אצל בני אדם? ולפעמים גם כן האוטוריטה הזאת היא אפילו לא אדם, ואפילו לא קבוצה, אלא המדינה. אני מתכופף לעקרונות ולרצונות של המדינה. ולפעמים אפילו זה לא המדינה, אלא זה הגורל, ככה הגורל רצה. כן? זאת אומרת, האוטוריטה הופך להיות למשהו שמנחה את כל חיי באופן כזה, שכל ניסיון לערער על אותה אוטוריטה, נתפס מתוך אותו אימפולס של רגש אשמה קדמון, הופך להיות למשהו שהוא לא מתקבל על הדעת, או שאסור בכלל שיהיה. סליחה?
כן, אבל הוא פועל פנימית, זאת אומרת, זאת כל הנקודה, זה מדובר בדבר מה חיצוניים וזה. עכשיו, את צודקת בהערה שלך מכיוון נוסף. מי שמכיר מביניכם את החיבור המפורסם של עמנואל קאנט, הפילוסוף, הנאורות מהי, זוכר אולי את המשפט, הנאורות היא יציאתו של האדם מחוסר העצמיות שהביא על עצמו, חוסר הבגרות שהביא על עצמו, ואז הוא אומר אחר כך בשפה יוונית, יפה מאוד, הנאורות היא יציאתו של האדם, זאת אומרת, היחלצותו של האדם מחוסר העצמיות שהביא על עצמו. ואז בשני משפטים הלאה הוא אומר, ספר העודה, שזה בעצם בלעז, העז האדם להשתמש ביכולות התבוניות שלך, אל תהיה כפוף לאוטוריטות, אל תשמע מה שכל הזמן אומרים לך לעשות, אל תשמע, אלא תעזר ביכולות התבוניות שלך על מנת להבין את העולם טוב יותר ועל מנת להפוך להיות גם כן לאדון לגורלך. אצל קאנט עדיין עוד הבעיה היא מה יקרה עם אדם שאינו יודע בעצם שהוא חסר תודעה, מה יהיה כמו הברון פון מונשאוזן שמושך עצמו בציציות ראשו, ואז נצריך עוד את הגל ואת מרקס שיסבירו לנו שבעצם למה בני אדם לא יודעים שהם לא יודעים, כרוך גם כן בהקשרים חברתיים מסוימים, ובעצם מה שצריך לשנות זה קודם כל את ההקשר החברתי לפני שהתודעה ביחס אליו יכולה להיות באמת גם כן אמנציפטורית. הנקודה שחשובה פה לענייננו היא אבל, וזה קשור במה שאת אמרת כרגע, שהעניין הפנימי עומד ביחס דיאלקטי למה שאני משליך כלפי חוץ. אני לא רוצה להשתחרר ואני אומר ככה העולם, כי ככה זה. כי כל השליטה זה אומר שבעצם זה הסדומזוכיסטי, זאת אומרת זה שני הדברים, זאת אומרת אתה מצד אחד כלפי מטה רוצה לדרוך, אבל אתה רוצה גם להידרך על ידי כלפי מעלה. זה מאוד בולט בחיבור הפנימי. סליחה? זה מאוד בולט בחיבור הפנימי. לא, אני אומר... זה לא רק בולט, אני מנסה להסביר את העיקרון של החברה הדקנית, זאת אומרת, זה בדיוק המשמעות של העיקרון האוטוריטרי בחברה הדקנית. חברה הדקנית, כזאת שאינה מאפשרת באמת את האוטונומיה של האדם, היא זאת שנסמכת במידה רבה על היסוד הזה של הישות הסמכותית. ואני מפנה את תשומת לבכם, דרך אגב, חברים וחברות, גם לכאורה אלה שאמורים כבר להיות מעבר לעיקרון של ההיררכיה ושל הסמכות וכו' וכו', אני מפנה את תשומת לבכם לפולחן האישיות שהיה קיים כלפי לנין, ואפילו על איזה מין אבל ירד על לא מעט סוציאליסטים במדינת ישראל עם מותו של סטלין. כן? הנקודה שחשובה פה לענייננו שפועל פה משהו לאישיות הסמכותנית שבעצם בולם אותנו מלעשות את הצעד שחורג מעבר להסדר החברתי כפי שהוא קיים. זאת נקודה מאוד מאוד חשובה משום שפרום ולימים אחר כך פרום מדבר על המנוסה מפני החירות, נכון? הספר המפורסם שלו. המחקרים של אדורנו ולא מעט גם כן המחקרים מארצות הברית של מרקוזה בארוס וציביליזציה, הם מחקרים שמראים כיצד האדם נרתע מפני החירות, חרף העובדה שהחירות אמורה להיות מה שמניע אותו, משום שהיא בעצם יכולה להביא אותו לידי מצב שהוא יהיה יותר אדם. מדוע אדם נרתע מפני החירות חרף העובדה שהוא צריך בעצם לשאוף אל עבר החירות, כי החירות יכולה לאפשר לו הוויה או מציאות או קיום שמאפשר לו להיות יצור בן מינו, אדם, זאת אומרת במובן החופשי האינדיבידואלי שלו. מרקוזה לתוך העניין הזה טבע את המושג הטרמידור הנפשי. טרמידור זה החודש במהפכה הצרפתית, חודש לפי לוח השנה של המהפכה הצרפתית, שבו הפילו את רובספייר. רובספייר היה המתקדם ביותר מבחינת החשיבה הסוציאלית עד לאותה תקופה מבין היעקובינים, והפלתו זה היה בחודש טרמידור שהביא את הריאקציה של הבורגנות הגבוהה שוב לשלטון. מי שמכיר את המהפכה הצרפתית, תשכחו לרגע את המהפכה הצרפתית. הטרמידור הנפשי אומר את הדבר הבא, בני אדם מגיעים עד לסף ש... החצייה שלו נתפסת כמאיימת.
אתם מבינים גם כן ביחס למערך הנפשי כפי שתיארת אותו את אלפורד, למה החצייה שלו נתפסת כמאיימת? החצייה שלו נתפסת כמאיימת, זאת אומרת, אם הייתי אותך הצעד הלאה, ייתכן מאוד שאני באמת נמצא אז באיזשהו שלב אחר של חירות, אבל אנחנו יודעים גם. שיהיה וקום, שיהיה מי יודע מה יבוא. אני צריך לקחת אחריות רחמנה לצלן. תמיד יותר נוח ברחם האם, שם אין לי אחריות, האם מפרנסת אותי. חם, רטוב, נחמד. האחריות שעליי לקחת על גורלי, שעה שאני באמת נמצא במצב של חירות, הוא דבר שלא מעט בני אדם מאיים. מה יהיה? כן? והאיום הזה, אומר לנו פרום כבר, עוד יותר אחר כך ממשיכיו, האיום הזה הוא זה שפועל, אבל עכשיו שימו לב, לא פועל כאיזה מין דבר קוגניטיבי שאני מנסח לעצמי אותו, אלא כאיזה מין אימפולס פנימי, כאיזשהו צורך פנימי, שלא לחצות את הגבולות ולקבל את האוטוריטה. מבחינה פוליטית הדבר הזה כרוך כמובן בנטייה להשקפת עולם קונסרבטיבית, להשקפת עולם שאינה מרדנית ושאינה מהפכנית ושהיא בעצם מבקשת לראות היררכיות חברתיות כנתונות, ומכיוון שכך מאז ומעולם היה וכל שהיה הוא שיהיה וכל אותם דברים שאנחנו מכירים. ככה זה הישראלי המפורסם בדיוק. והזרוע הנטויה, והאדם החזק, ואריאל שרון, וכל אותם דברים, היסודות של האישיות הסמכותנית, יש לנו קר רחב למחקר פה בחברה הישראלית. זאת הטענה שכאשר אתה הפנמת בעצם את המבנה ההיררכי בצורה כזאת, שאתה בעצם, אתה לא צריך בעצם באמת את הדיקטטורה שתפעיל את עצמה ככוח. זה משהו הרבה יותר חמור. אתה בעצמך מייצר את אלה שמעליך, ואתה גם כן סוגד להם. יש? יכול להיות כן. שאם לא הייתה אישיות הסמכותנית, לא היו נוצרים בכלל מנהיגים? כלומר, האם מנהיגות יכולה להתבסס גם על דברים אחרים מאשר על יסודות סמכותיים? השאלה שלך היא שאלה מצוינת במובן הבא שאנחנו אומרים, האם האב באמת הוא רק דמות מאיימת, או האב גם כן יכול להיות מי שמלמד את הילד לעשות ככה וככה וככה, מלמד אותו מקצוע, מלמד אותו את הספורט וכולי, כשם שהאם מלמדת את הבן או את הבת, כשם שהאב יכול ללמד את השכנים גם וכולי וכולי, האב לא חייב להיות רק איזה מין דמות דקנית. זאת אומרת, כי האנשים שמגיעים לעולם עוד אין לנו את הכישורים כבר להתמודד במציאות, אנחנו זקוקים למחנכים, אנחנו זקוקים למלמדים, אנחנו זקוקים לאלה שיעבירו לנו מסורת ושלמדו אותנו כישורים וכו' וכו'. השאלה אם הדבר הזה נעשה מתוך עיקרון דקעני, או שהוא נעשה מתוך עיקרון שאומר, עד רבה, איך נאמר בשיר, אוף גוזל, כן? זאת אומרת שהגוזל הופך להיות בחשבון האחרון בכל זאת מישהו שיכול להתפתח ליצור אוטונומי וריבוני ביחס להוויית חייו. אנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו ציוויליזציה ללא מנהיגים. אנחנו כן יכולים לתאר לעצמנו מצב שבו המנהיג הוא לא מנהיג דקעני. מה זה משנה? איך אני יודע מתי? אני לא יודע להגיד לך כרגע שם ושם ושם ושם. אם יש, אתה שואל בארץ איך אני זה? אני הרבה יותר מהדיקטטורה החיצונית, אגב, הרברט מרקוזה, אני חייב עוד לפחות, אני כבר לא אגיע לאושוויץ היום. אני אגיד, הרברט מרקוזה, אני אגיד לך, אני הבנתי את השאלה שלך, אני אענה עליה. וזה הוביל אותי גם כן לעניין הבא, שאני רציתי עוד לדבר עליו, את הגורם השלישי אני כבר אבטר היום, אבל אלא אם כן תרצו. מרקוזה כתב ספר בקרן סובייט מרקסיזם. הוא הלך לרוסיה הסובייטית, ובדק את ה... משמעות של הכפייה האוטוריטרית המאוד סמכותית שהייתה קיימת שם, והגיע למסקנה נורא מעניינת, שדרך אגב אני לימים אחר כך אמרתי, וואלה. הוא אומר, הכפייה שם והדקנות היא כל כך בוטה, היא כל כך בולטת לעין, היא כל כך שערורייתית, שאתה רודף בני אדם כל הזמן, שלא ייתכן שאנשים גם כן יפנימו אותה במעמדה כטבע שני.
לעומת זאת בקפיטליזם, שאין דקענות נראית לעין, לא רודפים אותך ברחוב, משטרת, אני יודע מה, מוסר וכו', זה בכל זאת לא הדבר שאתה מקבל אותו כמשהו נראה לעין, בוטה כהוויית יומיום. אבל הדקענות וההפנמה שלה נעשית בסבר פנים. נעשית בצורה שנכנסים לך לבריד מבלי שאתה תהיה בכלל מודע. נעשית באופן כזה שהאידיאולוגיה פועלת עליך מבלי אפילו שאתה יודע שאתה כבר כפוף לאידיאולוגיה הזאת. ופה מהבחינה הזאת אומר מרקוז, אני לא יודע מה עוד דבר חמור יותר. מבחינת הוויה, את החיים המיידית כמובן שהטוטליטר... סליחה? נכון, נכון, זאת אומרת, אבל, וזאת הנקודה שחשובה פה לענייננו, אנחנו דיברנו עכשיו על החיצוני והפנימי. אם אתה לא מפנים את הדיקטטורה החיצונית, אלא אם כן הצרכים הפנימיים שלך הפנימו אותם עד כדי כך שאתה אומר, שואלים אותך, אתה רוצה את המלחמה הטוטלית, ואתה אומר, כן, רוצה את המלחמה הטוטלית, כי זה מה שאני מתאבה לו, מתוך תודעה כוזבת. כאשר אתה, עם דימוי עצמי של כאילו אתה ריבון, חוטף למעשה כל הזמן את המסרים של משהו שמשלב, עושה לך אינטגרציה, והופך אותך למישהו שבעצם הוא בעצם יותר קאוץ' פוטטו מאשר באמת בן אדם שהוא רפלקסיבי ובאמת ביקורתי ביחס להוויית חייו, אזי הבעיה שקיימת היא יותר חמורה, משום שאפילו אין לך תודעה לעובדה שיש פה משהו שאתה לא מוכן לקבל אותו, כי הוא דקני עד כדי כך. מה שמוביל אותנו בריצה קלה עכשיו, כן, עמי, אתה הורס לי את המעברים הקרומטיים. כן. אז זה באמת, איפה שמים את הגבול, זאת שאלה טובה. אנחנו לא יכולים להתקיים בציביליזציה הנוכחית מבלי שיהיו לנו מערכי משטור מסוימים. הרי אני לא מבקש לטעון באמצעות פרויד ובאמצעות מרקוזה, שהלוואי שכבר נחזור בחזרה למצב של איזה מין גן עדן, כי א' לא היה מעולם גן עדן, וב' אם יהיה, אז אני כבר לא בטוח שהוא לא יהיה בעצם כמו שרובינזון קרוזו, יהיה חונן מחדש את הציביליזציה, כן? יש לו כבר את האפשרות לבנות ציביליזציה אלטרנטיבית, הוא מכונן מחדש את הציביליזציה. אז ברור, אנחנו חייבים ליצור גבולות. ברור שכבר הובס מלמד אותנו שהמצב הטבעי רק יכול לעבור לסוג מסוים של משטור, זה ברור לחלוטין. השאלה איפה המשטור כבר הפך להיות עד כדי כך בוטה, שדווקא בעידן שמכריז על חירות האדם, דווקא בעידן שמכריז על האינדיבידואליות של האדם, דווקא בעידן שמדבר על אמנציפציית האדם, השחרור האדם, האדם הופך להיות לכבול למנגנונים שנראים על פי סבר הפנים כל כך יפים, אבל בעצם קובלים אותו בצורה רחזק, שלא לדבר שאותו עידן עצמו גם כן צמיח בכל זאת פשיזם וטוטליטריזם וכל מיני דיכויים מהסוג שעידנים שקדמו לו לא הכירו אותם. האושוויץ בכל זאת זה סדר גודל אחר של דיכויים מאשר נגיד הרצח אפילו שנעשה באיזה כפר נידח בימי הביניים. כי זה כבר מתועס, וזה גם כן מתוך תודעה שאומרת שחרור האדם. אז הגבול הוא באמת גבול שאנחנו צריכים, אנחנו לא יכולים לקבוע אותו, אנחנו רק יכולים לשאול את השאלה, שבד בבד עם ההתכוונות כלפי השחרור, איפה אנחנו גם כן הופכים להיות שבועים בתודעות שלא מאפשרות לנו יותר לחשוב על שינוי חברתי, שינויו של האדם בחברה, בגלל מה שקרה מקודם נאמר פה כל כך יפה, מקודם ככה זה, כי ככה בנוי הטבע. אחרי שאיבדו את האל, אז אמרו, אז ככה זה בטבע. מה זה גרבה בעבודה? אנחנו כולנו שומעים את זה. דרך אגב, זה גם אני, שאני רואה את עצמי כאמנציפטור גדול, כל הזמן שאני נכנס למשל לבניין העירייה, אני רואה עד כמה אני הפנמתי את האוטוריטה, זאת אומרת, כולו כמה פקידים, פקקת פקידים ששותים שם איזה כוס תה, ואני בחיל ורעדה. השוטר שבא מולי, באמת, עוד לא עשיתי שום דבר רע מעולם. השוטר שבא מולי, מספיק לראות אותו שם עם המדים שלו וזה, ואני כבר מרגיש איזה רמה של אי נוחות, כאילו שהייתי אחרון העבריינים.
וכולנו הפנמנו כמובן את האוטוריטה, כולנו הפנמנו את הדקנות וכו' וכו'. השאלה היא באמת כיצד זה פועל באופן כזה, אני מנסה כל הזמן לראות אותך, ואני כבר נמצא במצב וזה. השאלה באמת, איפה זה מה שנקרא אצל הפלפוטים הדיאלקטיקה של הנאורות, שמרוב איזה מין יומרה לחופש, החופש הזה עצמו מייצר סוג מסוים של דיכוי, שהוא אבל דיכוי נחמד, שהוא דיכוי של סבר פנים יפות, דיכוי שבא באיזה מין נחמדות, מה שמוביל אותי הפעם ובלי הפרעות אל עבר המושג של חרושת התרבות. חרושת התרבות הוא בעצם תרתי לסתרי על פי המושג. כי אם אמרנו אצל מרקס תרבות, זה העניין של מבנה העל, וחרושת, דהיינו תעשייה, זה משהו של הבסיס, דהיינו של הבסיס הכלכלי של הרפרודוקציה החברתית. מה משמע חרושת התרבות? תעשיית התרבות, כי זה כאילו שתי ספרות שנכנסו והפכו להיות לאחד. וזאת היא באמת טענתו של עיקר אדורנו. שהאומנות, במידה רבה, כפופה לאיום שהיא תאבד את האוטונומיה שלה, האוטונומיה שלה, כפי שתכף אני אנסה להסביר, כמתווה נגדי, כאנטיתזה לקיים הדקני או לעולם התכליות הדקני, ותהפוך בעצמה להיות מנגנון של דיכוי. עכשיו, איך? אני אתמול דיברתי, נפתח דווקא לנו על זה שיחה, אז אני חוזר פה על דברים שרק אתמול יצא לי לדבר עליהם, אדורנו אומר את הדבר הבא. האמנות נבחנת מכל מיני פרקטיקות אנושיות אחרות בכך שהיא מבקשת להיות תכלית עצמה. האוטונומיה שלה נתונה בכך שהיא מבקשת להיות תכלית עצמה. השאלה לשם מה אמנות נהנית באיזה תשובה? לא. לשם האמנות. לצרפתית, לאר פור לאר. האמנות למען האמנות. למה האמנות? לשם האמנות. תגידו, אבל תמיד האומנות הייתה כפופה גם כן לציוויים דתיים ולציוויים כלכליים, לציוויים פוליטיים ולציוויים כאלה ואחרים, חיצוניים לאומנות. והתשובה של אלה שוחזים באוטונומיית האומנות תאמר כן, ובכל זאת, לשיטתה של האומנות היא תמיד ניצרה את משהו שהפענוח שלו אפשרי לי רק דרך המגע עם האומנות עצמה. כשאני מסתכל על... אין לי פה אמנות מי יודע מה, אבל כאשר אני מסתכל על תמונה אומנותית, אז מעבר לשאלה מי הזמין את התמונה המסוימת הזאת, ובאיזה מידה הארכיבישוף אמר שאני רוצה את מריה ככה ואני לא רוצה אותה אחרת, וכיוצא באלה התערבויות, האופן שאומן מארגן את החומרים בתוך היצירה, וזה לא משנה אם זה יצירה מוזיקלית או יצירת פיסול או יצירת שירה או ספרות או ציור. האופן שהוא מארגן את החומרים, ארגון חומרים זה מילה נרדפת לקומפוזיציה, האופן שהוא עושה את הקומפוזיציה שלו, כפוף כל כולו, האופן הזה כפוף כל כולו לאיזשהו היגיון פנימי שאני יכול לפנח אותו מתוך היצירה ומתוכה בלבד. נושא ראשון של סימפוניה הוא נושא ראשון של סימפוניה, ונושא שני של סימפוניה הוא נושא שני של פרק בסימפוניה, והאופן שאני אחר כך מאבד את הנושא כפוף להיגיון מסוים. וההיגיון המסוים הזה הוא לא היגיון שאני יכול לקבל לגביו ציוויים חיצוניים, אלא זה היגיון של החומרים האומנותיים עצמם. זה נכון שהציור יכול לספר לי סיפור תנכי, אבל האופן שאני משתמש בצבע, האופן שאני משתמש בקו, האופן שאני משתמש בכתם, האופן שאני משתמש בטקסטורה, הוא לגמרי על פי ההיגיון של אמצעי הבבא של הציור. יתרה מזאת, האוטונומיה של האומנות קיימת גם כן בכך שמהפכת לנו את היחסים של סובייקט ואובייקט. הסובייקט, לפי התפיסה של העת החדשה, מבקש לשלוט באובייקט. To be in control. אני שולט בטבע.
אני שולט בפועלים. אני שולט במצב. אני שולט בעצמי. נכון? שליטה עצמית. עמי שאל כרגע, אז מה בכל זאת האיסורים הזה? שליטה עצמית כחלק מהציביליזציה. הסובייקט תמיד מבקש לשלוט באובייקט. והנה, המצב של החוויה האסתטית, החוויה של המפגש עם האומנות, עם יצירת האומנות, מהפך את היחסים. אני לא מבקש לשלוט באובייקט, אני מבקש שהאובייקט ישלוט בי. אני מבקש שהשיר ירגש אותי. אני מבקש שהריקוד יסעיר אותי. אני שואף שהמחזה ירתק אותי. בכל התבניות הלשוניות שאני משתמש בהן כרגע, ואני יכול לתת לכם עוד 20 כאלה, האובייקט האומנותי עושה לי משהו, ואני מרצון מוכן לגמרי להכפיף את עצמי לו. כשאני בא אל סימפוניה של מוצרט, אני לא רוצה לשנות באף תו. אדרבה, אני רוצה שכפי שהיא נוצרה, ובמה שהיא אומרת, שהיא תשמע לי. אבל אני יכול להעדיף אינטרפרטציה כזאת על אינטרפרטציה אחרת. אבל גם האינטרפרטציה היא לשיטתה של החומר המוזיקלי, לשיטתו של החומר המוזיקלי, של ארגון החומרים. האם אני ברור בנקודה הזאת? זאת אומרת, מה שקורה לי במגע עם יצירת האומנות, שיחסי סובייקט-אובייקט משתנים באופן כזה, שבניגוד לרוב הפרקטיקות האנושיות שאנחנו רוצים להיות in control, ובניגוד לרוב הפרקטיקות האנושיות שבה אנחנו רוצים להיות in control מסיבות שהן לא שייכים לעניין עצמו, אלא בגלל תכליות שהן חיצוניות לעניין עצמו, הנה המצב האומנותי הוא כזה, שברגעים הגדולים של האומנות אני בעצם לא רוצה אלא לשקוע כל כולי בתוך היצירה. מי מכם שעוד לא חווה את הרגע שאחרי סרט טוב, או מחזה טוב, או הצגת בלט טובה, ברגע שהמסך מתחיל לרדת ומתחילים להידלק האורות, והוא מקלל את הרגע הזה, ויודע, בעוד רגע הוא יהיה ברחוב אבן גבירול בחוץ בכל הרוחות, בתוך הרעש ובכל הזה, וההידחפויות וכו' וכו'. מי שעוד לא חווה את החוויה הזאת, שחבל לו אותו רגע שפאוסט של גוטה, כשהוא חווה את הרגע של הרגע יפה, אומר, הישאר נא הרגע הזה, הוא רוצה להפוך אותו לנצח, כן? מי שעוד לא חווה את הרגע הזה, שחבל לו שנגמר הסרט, שחבל שנגמר השיר, חבל שנגמר ה... מי שעוד לא חווה את הרגע שגמרתי לקרוא את הרומן ואני רוצה להתחיל אותו מחדש, או רוצה בעצם עוד להיות שם. זה מה שאנחנו אומרים. למה אומנות הדיקטטורית? סליחה? למה אומנות הדיקטטורית? ומטרה... ופה יש לנו את העניין, הדיקטטורית הטוטליטרית, המגויסת, כן? אז פה יש לנו בדיוק את כל ההבדל שבעולם. רגע, לא, אני צריך קודם כל לענות על העניין הזה, ואז אנחנו ניקח את השאלות, כי אני עוד לא הגעתי לחרושת התרבות, אני עוד בן אדם באוטונומיה. האומנות הדיקטטורית, או זאת של הנאציזם, או זאת של הסוציאליזם הריאליסטי וכו' וכו', היא בנויה באופן כזה שהיא מראש בעצם מכפיפה את עצמה ליסודות הזרים לה. אם אני ברור בנקודה הזאת, זאת אומרת, היא לא מבקשת להיות אוטונומית, היא מבקשת להיות לגמרי בשירותה של אידאה. זאת היא הסיבה, למשל, ששוסטקוביץ', הרגע שהוא מקבל את ההנחיה על ידי האוס... אני יודע, שמתקל... אבל זאת היא שאלה שאני יכול לענות עליך רק אם תלמד, אז אתה תדע. זאת אומרת, אם תלמד להבחין בין שיר טוב לשיר רע, בין זה וזה, תדע לסווג את הדברים, אתה צריך ללמוד כמו שאתה צריך ללמוד שפה, כמו שאתה צריך ללמוד פוליטיקה. זה מה שמשפיע, מפעיל את רוב הציבור. נו, אז מה? אני רוצה להגיע לזה, אז אתה יודע, עזבו רגע שאלות, לא רוצה שאלות כרגע, רק רגע. לא רוצה שאלות, אני רואה שאתם בטרק ממש לא נכון. אז מה אם מפעיל ככה רוב הציבור? רוב הציבור חושב למשל, שצריך להמשיך במשך 40 שנה כיבוש. או שאי אפשר לעשות שלום עם הפלסטינים. או שעם לבדד ישכון. או שעל החרב לבדו. או שככה זה, כמו שנאמר קודם. So what? מה זה מעניין אותי שרוב הציבור? רוב הציבור הוא קריטריון למשהו? כאשר 60, 70, 80 מיליון גרמנים עשו את ההייל היטלר שלהם, אז זה היה רוב הציבור הגרמני, אז זה היה בסדר?
מה זה רוב הציבור כאשר רוב הציבור נמצא בתודעה כוזבת? זה ממש מה שהתכוונת. לא, לא התכוונתי שהרוב, אלא התודעה של הרוב מוטבת, והוא בעצמו לא, זה פה ורגול. אז אני מנסה לומר כרגע, זאת אומרת, קודם כל, לפני הכל ומעל הכל, קודם כל, מהם המנגנונים שמייצרים את התודעה הכוזבת, ולזה רציתי להגיע. תראו, אני הכי דידקטי שאפשר בעולם, ואתם כל הזמן הורסים לי. אז אם כבר, אז היא לפניך, ואחר כך אתה, ואני לא נותן לכם לעזוב עד שאני לא אגמור לדבר על, על, על חרושת התרבות. כן, סליחה? לא האדם היוצר פה רלוונטי לנו, אלא איזה אפקט יש ליצירה עליי. כן, על הרציפיינט. אני בכוונה לא אומר צרכן, אלא שזה לא יהפוך להיות לסחורה, אני רוצה להגיע לעניין הסחורה. אני אומר הרציפיינט, על הצופה, על המאזין וכו'. האדם היוצר לא מעניין אותי כל כך בכל העניין הזה. יש פסיכולוגיה שלמה סביב העניין הזה, האדם היוצר גם כן לא נהנה נאה אסתטית ממה שהוא עושה. את לא מסכימה? האדם היוצר לא נהנה מהיצירה? בזמן היצירה לא. אני לא מכיר אף צייר אחד שבזמן עשיית הציור הוא נהנה נאה אסתטית, הוא נהנה מהיסוד של העשייה וכו' וכו', אבל הוא לא, אין לו את, את הרקע האסתטי הזה. תראי, זה כמו שאמרו רוב האומנים, שזה 90% זהה, 10% כישרון ומעט מאוד גאונות. זה זהה. אז אם מי שנהנה מזהה, אז כן, אני למשל מאוד נהנה מהזהה שבעשייה האומנותית וכו', כי אני חושב שזה חלק מהתמודדות וכו' וכו'. אבל זה לא קשור לחוויה האסתטית שקשורה במוצר הסופי. אגב, זאת אחת הסיבות למה ציירים לא רוצים שיסתכלו על התמונה שלהם בתהליך היצירה. וסוגרים בדרך כלל ואומרים, זה עוד לא גמור. כן? אז בתהליך היצירה עצמה אין את ההנאה האסתטית, יכולה לכל היותר להיות, דרך אגב, בסוף, כשאני מתבונן או כשאני מאזין. בדרך כלל, רוב הציירים, רוב האומנים, שהם אומרים, הם לא רוצים יותר לראות את הדבר הזה, זאת אומרת, דווקא נמנעים מלראות, ועד רבה יש הרבה מאוד ציירים שקצת גם כן מצטערים שהם גמרו. סזן היה אחד כזה שאמר שאם רק היה מתאפשר לו, היה כל חייו ממשיך את הציור כאקט אינסופי. אבל זה לא שייך לחוויה האסתטית. זה הנאה מסוג אחר, זאת אומרת שאתה תופס ברזל ומעקם אותו, אז אתה כמו שמשון הגיבור, כל מיני הנאות כאלה. זאת היא לא הנקודה שאני מדבר עליה, אני מדבר עליה על הרציפיינט. כן, אתה, ואז אתם שותקים, כי אני עוד צריך לגמור פה עוד משהו, כן. האמנות, לדעתי, משקפת, מתולדה, לתקופה. והיא ראי של התקופה. ראי של הפוליטיקה באותה תקופה. זאת לפי השקפתך ולפי השקפתו של מרקס, שלא הבין כלום באמנות, דרך אגב. זה לא, אני לא אומר דרך אנלוגיה לך, זאת לפי השקפה שבאמת אומרת, האומנות אינה אלא מה שיכולה להיות במבנה העל שלה. זאת אומרת, היא בעצם השיקוף של העידן, שיקוף של התקופה, שיקוף של החברה. והאומנות מתיימרת להיות, לפחות בעידן המודרני, משהו שהוא טרנסגרסיבי, דהיינו חוצה את הגבולות של התקופה, עד כדי כך שלא מעט או רוב האומנים של תחילת המאה ה-20 קוראים לעצמם איך? אוונגרד, זאת אומרת, אלה שהולכים בראש המחנה ורואים למרחוק את מה שבעצם לא המדע ולא הפוליטיקה ולא החברה יכולים לראות. גם אוונגרדיסטים עשו בדיוק אותו דבר, הם שיקפו את התקופה. כן, זה לא משנה, זאת אומרת, שיקוף החברה או אפילו שיקוף עקרונות אנושיים, דיבובו של הסבל, כמו שאדורנו אומר, הכל טוב ויפה, אבל תמיד באמצעים שהם חורגים מעבר עולם התכליות היומיומי, ומה שיותר חשוב, לפחות במערב, ולפחות בעידן המודרני גם כן, מתוך עיקרון תמידי של פריאת הצורה. אתם מבינים את המושג של פריאת הצורה? מתוך ניסיון כל הזמן לא להישאר בדבר עצמו, אלא כל הזמן גם כן לשנות את הצורה. עד כדי כך, שאותם אוונגרדיסטים עוברים מן הפיגורטיבי אל המופשט, ועוברים, למשל, קנדינסקי ומלביץ' וכו', עוברים מן הטונלי אל האטונלי, כמו למשל שוינברג ואלבנברג ואחרים, עוברים מן...
כן, זאת אומרת, עושים את כל המערכת של הדברים שלחלק מהאנשים עד עצם היום הזה לא רואים בזה את שיקוף התקופה, אלא רואים את הדבר כמשהו שהם כבר לא מתקשרים איתו בכלל יותר. זאת אומרת, השאלה שנשאלת פה, באיזה מידה האומנות במעמדה כאוטונומית, כמעמדה לא כאפירמציה, זאת אומרת, רק הצג של התקופה, אלא גם כן כמה שצופן בחובו, איזה מין אופק אוטופי, אופק שחורג מעבר לקיים, יוצרת, צופנת בחובה גם כן איזה מימד אמנסיפטורי, זאת הייתה השאלה. ואז עולה השאלה הבאה. כאשר האומנות כבר אינה מבקשת להיות אלא סחורה, זאת אומרת, ההיגיון שמניע אותה הוא היגיון של רצונה להימחר או רצונה להיות משווקת, אז היא בעצם לא רק בוגדת באוטונומיה שלה, היא גם כן בוגדת ברזון דטרה שלה, זאת אומרת, בזכות הקיום שלה, והופכת להיות למה שמכונה בפיו של אדורנו חרושת התרבות. בואו ניקח דוגמה על מנת להבהיר את העניין. דווקא אני אלך לעידן שאדורנו כבר לא כל כך הכיר אותו, לעידן הערוצים המסחריים. הערוץ המסחרי, כמו כל מפעל קפיטליסטי, רוצה קודם כל, לפני הכל ומעל הכל להיות מה? רווחי. להיות מסחרי, להיות רווחי. על מנת להיות רווחי, הוא חייב לממן את עצמו, ועל מנת לממן את עצמו, הוא זקוק למערכת של מימון שתבוא מהפרודוקטים שהוא מייצר, ועל מנת שהוא יוכל בכלל לשווק את הפרודוקטים שהוא מייצר, הוא צריך להבטיח מראש של מה שייתן לו את המימון, יהיה גם כן בכיסו. מה נותן לערוץ המסחרי בדרך כלל את המימון שלו? הרייטינג זה כבר התולדה של הדברים האלה, זה הפרסום. איך אומר תמיד לונדון וקירשנבאום, איך אומר, אנחנו יוצאים 5 דקות להתפרנס, נכון? זאת אומרת, don't go away, we'll be back, נכון? תמיד אומרים, זאת אומרת, אל תלכו, עכשיו 5 דקות של פרסום. מה הפרסום אומר? שאני רוצה לגייס קהל, מקסימום קהל, או קהל מסוים, אם אני מפלח את השוק, באמצעות הפרסומת. על מנת שיהיה לי מקסימום קהל, אני חייב לא להבהיל את הקהל. על מנת לא להבהיל את הקהל, אני חייב לייצר משהו שהקהל מראש יכול לעכל אותו. אני חייב בעצם לפגוש את הקהל במקום שבו הקהל בעצם מגיב על מה שמוצג בפניו כמשהו שהוא כבר מוכר לו פנימית. אני חייב בעצם לפתות את הקהל להישאר אצלי בערוץ באמצעות פרודוקטים שהם המכנה המשותף הרחב ביותר, הנמוך ביותר. ואז עולה באמת השאלה, מה התולדה של הדבר הזה? עשו כמה ניסיונות. עשו ניסוי פעם אחד, עשו את הניסיון הזה בעצמכם פעם. תיכנסו ב4 בבוקר, שאתם לא יכולים לישון. ולכולכם הרי יש שפת הכבלים, זאת אומרת, כולכם עם איזה 5,000 ערוצים. תעשו את הזפינג פעם. תעשו את הזפינג פעם, ותעברו מערוץ לערוץ, ואתם תראו כבר כמה זמן שאתם פה לא זוכרים יותר באיזה ערוץ אתם, כי הדברים לפעמים כל כך דומים, הדימויים כל כך דומים, שאתם לפעמים יכולים לתאר נרטיב רק מתוך, עשו את זה דרך אגב, תאו נרטיב ממעבר בזפינג, מערוץ לערוץ. עשו ניסוי אחר, הכניסו אנשים, אתם יודעים, יש טלונובלות וסופ אופרס וכו', של איזה 5,000 פרקים, הכניסו אנשים לפרק ה-733, ותוך 3 דקות הם התמצאו לחלוטין מה מתרחש שם. זאת אומרת, הם לא ראו את 732 הפרקים הקודמים, הם התמצאו לחלוטין, למה? משום שהסיטואציות היו סטריאוטיפיות לחלוטין, הדמויות היו קלישאיות לחלוטין, הדיאלוגים היו כאלה שבעצם הם רק רפרודוקציה של התודעה שלנו, והתולדה הייתה כזאת שבמקרה של הסיטקום אפילו את המקום שצריך לצחוק בו התחילו להכניס, זאת אומרת את הצחוק ברקע שאומר עכשיו צוחקים. תגידו, אתה מגזים,
אז אני רוצה רק לסב את תשומת לבכם שאחד מהמנהלים של ימים אחר כך הטלוויזיה המסחרית, הוא אמר את זה דווקא לא בהקשר של הטלוויזיה המסחרית, אבל בתוך תודעה מסחרית, אלכס גלעדי, אתם זוכרים את האמירה שלו, כאשר אני חושב על לוח המשדרים שלי, אני חושב על מי? על מרסות המשדרות, על האישה הפרימיטיבית, שלא במקרה היא גם כן, אצל אלכס גלעדי אשכנזי גם כן מזרחית, או אולי אפילו ערבית, בשדרות, היום שדרות בכותרות, השדרות זה היה המקום הכי נידח בעולם. זאת אומרת, האישה הפרימיטיבית בעיירה הנידחת, זאת אמות המידה שלה, שלו, ללוח המשדרים שלו. מה שאלכס גלעדי לא שואל את עצמו בהקשר המסוים הזה, זה את השאלה איך נהייתה מסעודה משדרות. איך נהייתה, איך נתהוותה, כיצד באה לעולם מסעודה המשדרות, לא במובן הביולוגי שלה, אלא במובן התרבותי שלה. מה הוא, אלכס גלעדי, עם הפרימיטיביזציה של התודעה התרבותית שלה, תרם לה על מנת שתהיה כזאת, ואחר כך עוד יבוא וישאל את פיה, תגידי, זה טעים לך? היא אומרת לו, אחלה, נהדר, מצוין, זה כאן נכנס לתרבות הרייטינג. זאת אומרת, זה מין דמוקרטיה מדומה אשר מבקשת מצד אחד לייצר את התודעות של האנשים ולהכיל אותם בזבל, ואחר כך לשאול האם הזבל טעים להם, והם כמובן נהנים מאוד מהזבל. דן שילון היה אחד כזה, בתקופה שהוא עוד היה מלך ישראל, בתקופת של הערוץ השני בשנות ה-80, עם האמירה, לא, הוא היה אחר כך בערוץ השני, שהוא עשה את מדורת השבט הלאומית, אתם לא זוכרים את העניין הזה כבר, שאמר את האמירה, מה כבר צריך בן אדם אחרי יום עבודה קשה? הוא לא רוצה פצצת שיעמום, שזאת הייתה מילת הקוד שלו עבור שייקספיר וכל מיני כאלה, הוא רוצה בידור, כל העם רוצה בידור. אפילו עוד באותה תקופה היה פריים טיים של החדשות, אמר, וזה רק עוד שאלה של זמן עד שהחדשות יעברו לשעה 4-5 אחר הצהריים, לא יודע מה הוא מדבר, משום שהיום יש לך חדשות מ-5 אחר הצהריים עד 12 בלילה בטלוויזיה, כל הזמן חדשות, אבל שהם כבר מזמן אינפוטיימנט, הם כבר מזמן חדשות של בידור, אתה עובר תוך חצי שעה בטקט של דקה וחצי, מהרעב ברואנדה, ועד אני יודע מה, עבור דרך, אני יודע, הכינוס המפלגתי, עבור דרך משחק הכדורגל, ועד לתצוגת האופנה האחרונה בפריז, אתה עובר את כל העולם כולו. או לחילופין שהצגת מזג האוויר עליהם מקבל ה-weatherman מיליון דולר לשנה, משום שמזג האוויר, כולו מזג אוויר, הפך להיות לתצוגה מהסוג של, ואנשים באמת עשו פריקינג, של תצוגת מזג האוויר. מה שדן שילון, שדרך אגב, בעצמו אמר בהזדמנות, אני לתוכניות שאליהם אני מזמין אנשים לא הייתי הולך, זאת אומרת, הוא עצמו בעל תודעה לגבי מה הוא לא היה משתתף בו, כי הוא יודע איזה זבל הוא מפיק. זאת אומרת, הוא אמר בכנות רבה, אני לתוכניות האלה לא הייתי הולך, מה שדן שילון לא נותן עליו את הדין וחשבון, זה באמירתו, א', מה משמע אדם חוזר הביתה אחרי יום עבודה קשה? למה בני אדם בעידן הקפיטליזם מאוחר עדיין חוזרים הביתה אחרי יום עבודה קשה? בעידן שאפשר היה לחשוב כבר, שאפשר למזער את כמות השעות העבודה הכורחנית, ואפשר להגיע ליותר ויותר זמן פנוי. וב', הוא לא נותן את התשובה לשאלה, איזה פונקציה ממלא הבידור שהוא כל כך מתלהב ממנו, על מנת שהאדם אחרי יום עבודה קשה לא יחטוף התקפת עצבים, אלא יהפוך להיות להומר סימפסון, וזה נורא מעניין. זה אחד הסדרות שמתחום הקומיקס הכי ביקורתית לגבי תרבות האמונים האמריקאית, היא האלה, וזה נורא מעניין לראות גם כן את הפתיח, אתם זוכרים את הפתיח? מאלה שלא קראתם את פרויד, אבל את סימפסון ראיתם הרי, נכון?
אז אתם זוכרים, הומר סימפסון שם עוזב אחרי, בדיוק בשעה 5 אחר הצהריים את ה, אני לא יודע, את הירוק, את הירוק, את הרדיו-אקטיבי הזה, זה. ובארט הקטן כותב פעמיים, 200 פעם, אני לעולם לא אגיד למורה שהיא חמורה וזה, ומתחיל לרוץ על הסקייטבורד שלו. איך קוראים לה, מארג' שם מהסופרמרקט שם עם האבים הקטנה, ועושים גם כן עם המכונית את הפאם-פאם שיפנו את הדרך. למה? כי כולם מתכנסים איפה? במסך הטלוויזיה, ובדרך כלל זה הולך, אמרתי משהו לא נכון כנראה. מתכנסים מול פאנל, וזה באמת המושג של הקאוץ' פוטטו. זאת אומרת, הצרכן של הפרודוקט של חרושת התרבות הוא כבר צרכן שהוא לגמרי קאוץ' פוטטו, תביא, תשטוף אותי, בוא נראה אותך, בוא נראה אותך מרגש אותי. זה גם כן כל המבוגרים שלנו, חביבי. זה כל החברה, זה כל החברה. השאלה שנשאלת פה היא באיזה מידה חרושת התרבות, אני חוזר בחזרה לנקודת המוצא, ואז אני עוד 3 דקות וגמרנו להיום, באיזה מידה חרושת התרבות, שניסיתי להפיין אותה כרגע בכמה קווים כלליים, הפכה להיות אחת הסיבות שמייצרת את התודעה שמעקרת למעשה את היסוד הביקורתי. באיזה מידה חרושת התרבות היא אפירמטיבית, דהיינו מחזקת תודעות של מה שאת קראת לו מקודם הכך הזה. באיזה מידה האופן שאני צורך מדי ערב גם חדשות וגם בידור וגם ספורט וכולי, הוא כזה שבעצם הוא אינו אלא רק חיזוק, האפירמציה, האישור, האישוש של התודעה ביחס לקיים כפי שהוא. נכון, נכון. הטלוויזיה באמת הפכה להיות לסוג מסוים של חוויה דתית. דרך אגב, עד כדי כך, אני רוצה להמחיש את זה באמצעות ניסוי פסיכולוגי שעשו, פסיכולוגי חברתי שעשו, בשני אתרים, בניו יורק ובברלין, בשנות ה-70 זה כבר, בשנות ה-80 זה היה, שלקחו נבדקים, משפחות, והביאו אותם ניסוי שבועיים בלי טלוויזיה. זאת אומרת, משפחה שצרכה בין 3 ל-6 שעות טלוויזיה ביום, לקחו לה את הטלוויזיה. אתם צוחקים, אבל השממה האנושית שהתגלתה כתוצאה מכך. סליחה? כן, אבל טוב, חברים, אתם, כל הנוכחים פה הם כמובן אלופי העולם בתודעה וכולי. אני מבקש בכל זאת לטעון שאתם לא מייצגים פה את החברה באופן כללי, אלא שאנחנו יודעים שהיום כמות הצריכה, אגב, הניסוי הזה נגמר לא רק בעניין של שממה הראשונה, של חוסר קומוניקציה, אחר כך גם כן באלימות, תוקפנות ואלימות בתוך המשפחה. מה שכן היה שכעבור שבועיים וזה, פתאום התחילה קומוניקציה מסוג חדש. אנשים פתאום, במקום להסתכל כולם לכיוון אחד, יכולו להסתכל זה על זה, ונוצרה דחוסים חדשים של... תראו, תמיד אפשר ללחוץ על הכפתור. זו תמיד הטענה שאומרת, אבל מה, אפשר ללחוץ על הכפתור, זאת אומרת, לסגור את הטלוויזיה. מה שבכל זאת קורה, זה שלא לוחצים על הכפתור, ושצריכה יומית היא... סליחה? סליחה? כן, כפתורים של הזפינג ולהעביר ערוץ וכו'. זאת אומרת, לא לוחצים על הכפתור, התכוונתי של האוף, כן? זאת אומרת, שלסגור את הטלוויזיה. זאת אומרת, פה אני חוזר בחזרה לשאלה שהנחתה אותנו בהתחלה, והיא השאלה באיזה מידה חרושת התרבות, זאת אומרת, תרבות ההמונים המודרנית, הפכה להיות למשהו שמחזק תודעה של התקוממות. ובאיזה מידה היא מייצרת גם כן, היום עוד אפשר להתחיל גם כן לחקור את הדבר דרך האינטרנט וכולי, וכל ה-Second Life וכל הדברים הללו, באיזה מידה היא בעצם מייצרת, מעקרת למעשה את האימפולס האנושי של הביקורת החברתית וההתקוממות כנגד הקיים, דרך החיזוק שלו, והחיזוק שנעשה אבל בדרכי נועם.
הטלוויזיה לא כופה את עצמה, היא לא אומרת, מחטיפה סתירות לחי, שאם אתה לא תדליק אותי, אז אני אעשה לך משהו, אלא בצורה מפתה, בצורה חנופה, מתחנפת אל הקהל, היא מבקשת באמת באמצעות הרייטינג לבוא לקראתו. מהבחינה הזאת ראוי, גם ראוי לראות פרסומות, איך נראות פרסומות. יותר ויותר פרסומות שבאמת הופכות את האדם שכמה שהוא לא נראה נפרד, פתאום 3 מיליארד מתקיני מזגנים, כולם אומרים את אותו עניין, והעניין נתפס כאיזה מין משהו שהוא איזה מין ביחד. זה מבעית. זה מבעית כבר כשאומרים לכם ערב טוב גבירותיי ורבותיי. משום שיש פה פנימה כביכול אל היותכם גבירותיה ורבותיה של הזאת שלא מכירה אתכם בכלל, שהיא בכלל מדברת אל המשינה. טוב, יכולנו להמשיך עם העניין הזה הרבה מאוד, זאת אומרת, הארגומנט השני מעבר להפנמה של האוטוריטה היה ארגומנט של התרבות ההמונים, אני אומרת, מייצרת באמת את הפוליטי כמשהו שאינו אלא שעשוע, וזה לא מקרה שאם אתם מסתכלים על המודל של מערכת הבחירות שהפך להיות עכשיו למודל עולמי של ארצות הברית, שבעצם בדרך כלל זה מכירת שיווק סחורה, וזה באמת באמת כל האמצעים של של חרושת התרבות, של עולם הבידור. מי מכם שזוכר את זה, הסדרה השושלת, כן, דיינסטי, עשו פעם פרסומת שנתנה לגיבורים של שושלת להופיע באיזה מין מסיבת קוקטייל שהיה מוזמן שם גם כן קיסינג'ר וכל מיני אחרים, זאת אומרת גם כן פוליטיקאים. ואלוהים, כשהוא רוצה לחשוף בפנינו איזה טפח של משהו שאנחנו לא מודעים לו ככה, לפעמים הוא ייצר קונסטלציות. ורצה אלוהים שבהקשר המסוים ההוא, הפרסומת הזאת עם גיבורי דיינסטי, גיבורי שושלת, הוחדרה כבלוק של פרסומות לתוך אחד הפרקים של דיינסטי. והתברר שהקהל לא ידע לזהות את ההבדל, זאת אומרת, הוא לא שם לב שיש שוב פרסומת. לא רק שבאופן כמעט חלק עברו מהעלילה אל הקוקטייל פארטי, משום שיש המון קוקטייל פארטיס באמת בדיינסטי, ואגב זה שקיסינג'ר פתאום מופיע שם. זה היה מובן מאליו. עכשיו, למה לא? קיסינג'ר עוד ניחא, הוא היה אחד הרציניים בחבורה מבחינת הרצינות הסטייטמנט זה שלו, אבל כל מיני מוקיונים אחרים, ליצנים אחרים. זה לא מקרה שיש נשיאים שהיו בהוליווד, כן, נקודת המוצא שלהם וכו'. זאת אומרת, מה שאני מבקש לטעון פה הוא פוליטי הופך להיות לבידור ולשעשוע, ושהתודעה הכוזבת פה בהקשר המסוים הזה היא פונקציה של היכולת באמת להבחין בין המציאות. אבל למה שאני אבחין? אם אני כבר לא מבחין בין הרעב של רואנדה לבין תצוגת האופנה בפריז, זאת אומרת, אני תוך חצי שעה כבר שכחתי את הרעב ברואנדה לטובת השיגעונות החדשים מפריז, אז למה שאני אתפעל או אתפלא אם לפתע קיסינג'ר מופיע? אם ראש ממשלתנו יכול להופיע בטישרט ביחד עם סיינפלד כאקט הפוליטי המובהק שהוא עשה בשבוע שעבר או לפני שבועיים, אז הנה. מילה אחרונה, לא, אני בעצם אני אוותר עליה משום שאתה לא יכול לדבר ב3 דקות על השואה. אני רוצה כן לומר שהשואה הייתה רגע של מפנה גם כן באסכולת פרנקפורט. משום שבניגוד לכל המחקרים שנעשו לפני זה מבחינה כלכלית, חברתית, פוליטית, אמנותית וכולי, השואה הייתה מאורע שכונה לא בכדי שדר ציוויליזציוני, שאמות המידה למשל של התיאוריה המרקסיסטית או אפילו של הפסיכואנליזה, כבר לא מספיקים על מנת להסביר את אושוויץ. זאת אומרת, אושוויץ זה סדר גודל של היעשותו של היחיד כבר כל כך אקסמפלר של קטגוריה שראוי במעמדו כאקסמפלר של קטגוריה להשמדה, שאין לנו מחלמות מידעות של הנאורות או של התמונה להסביר איך וכיצד. אנחנו יכולים להסביר את הסטרוקטורות, ובכל זאת ביד שערי אושוויץ אנחנו עומדים
וכך היה גם כן אדורנו, שאפילו לא מצא את הביטוי עבור, שכתב אולי את פילוסופיית השואה החשובה ביותר, אבל בין היתר גם כן כתב את, אמר את האמירה, אחרי אושוויץ כתיבת שיר הוא מעשה ברברי, זאת אומרת, באיזה מידה אנחנו יכולים עוד להפיק משמעות ממשהו כתוצאה מכך שהתרבות דווקא היא שבגדה אל מול הגרוע מכל. טוב, אני לזה הייתי צריך עכשיו הרצאה שלמה, שאתה צריך להסביר גם את תורת הציביליזציה של אסכולת פרנקפורט, אני מקווה שקיבלתם משהו. תודה רבה לכם.